אתם כאן איתנו, ערוץ 20, כל העם, בדרך כלל מנחה גדול, יושב באולפן, ממוזג וקר, עטוף בכל מיני מרואיינים רציניים, דוקטורים, פרופסורים שבאים, הם מדברים איתו, ואז הרגשנו שזה אולי לפעמים יוצא קצת מלאכותי. אמרנו, בוא נשמע את כל העם, בוא נרד כאן לשוק מחנה יהודה בירושלים, נדבר עם כולם, נרגיש את התחופה, כאן, אחרי הקורונה, גל שני, גל ראשון, גל שלישי, מה חושבים, מה קורה עם הפרנסה, מה קורה עם הריבונות, מה קורה עם בחירות, מה קורה עם הכל. בכלל, נדע מקרוב מה העם אוהב או לא אוהב. אבל אני מתחיל במשהו אחר לגמרי, איתי בכבוד גדול, חגית משה, סגנית ראש העיר, מה שלומך? שלום, איזה כיף, איזה אווירה. איזה כבוד שבאת לנו כאן לשוק מחנה יהודה, לדבר איתך. איך אומרת, שיחה פתוחה, לא מעונבת, לא בולפנית, בתוך השוק, בכיף. נכון, בעם. בעם. אז ספרי מה את עושה קודם כל. אני סגנית ראש העיר בירושלים, ומחזיקה את תיק החינוך ותיק משפחות צעירות. יש לי את הזכות הכי גדולה בעולם להיות במקום שאני נמצאת. אבל מה זה תיק משפחות צעירות? תיק חינוך אתה כבר מבין. זה חינוך, אני יודע מה זה. למדתי חינוך. משפחות צעירות, אנחנו מאוד מאוד מעודדים ורוצים לטפל בצעירים של ירושלים, לא רק בסטודנטים ובנוער. משפחות צעירות שבוחרות לגור כאן בעיר, ואנחנו רוצים לתת להם בעצם איזושהי מעטפת של הרבה מאוד משאבים ומענים של משפחה צעירה שיש ילדים במערכת החינוך עד גיל 6, עד גיל 8, להפוך את זה לקהילה, כי ירושלים היא עיר של קהילות. ואנחנו רוצים להפוך את הצעירים בשכונות הוותיקות שלנו לקהילות, כדי שלא הלכו לאיבוד. כל שכונה בירושלים זו עיר, זה 60,000 תושבים, 50,000 תושבים. אמרתי שכל החינוך בירושלים זה כל חיפה. נכון, מספר התושבים של חיפה הוא זהה למספר התלמידים שלומדים במערכת הירושלמית. וואו, זה אומר שירושלים היא מאוד גדולה. 280,000 תושבים. וואו. תלמידים, סליחה. אז כמה תושבים יש בכל ירושלים? אנחנו נושקים את 900 ומשהו. זה מה שהיה ביום ירושלים האחרון. כמובן שזה מאוד מגוון, ויש מערב העיר ומזרח, לא שונה, אבל זה ירושלים. על בסיס ירושלים... 900,000 תושבים. בתור סגנית ראש העיר, ראש העיר יש לו 900... הגדולה ביותר בארץ. נכון, שהיא בעצם 10% מתושבי ישראל. ירושלים. ירושלים היא 10%. ברוך השם. אז זה כבר טוב ונשמע, טוב יפה. אבל תשמעי, מערכת החינוך היא קצת עכשיו לא ברורה לאנשים. אני אומר לך את זה גם מנקודה אישית, וגם בכלל לא יודעים... כן מעריכים, לא מעריכים, כן יהיו עוד 9 ימים, לא יהיו 9 ימים. ארגון המורים, מר ארז, אומר, צריך לסיים עם זה. בלגן קצת מורגש מדי. למה? אני אענה לך. קודם כל, אלה סוגיות שקשורות לגמרי למשרד החינוך ולא לעיר ירושלים. הרי כל מה שיוחלט במשרד החינוך עם רן ארז ישפיע על כל מדינת ישראל, זה לא רק במקודת כירושלמית. אבל כן, אני חושבת שצריך בתקופה הזו של הקורונה קצת לשחרר את המאבקים האלה של הסתדרות מורים. אז אני שואל אותך גם. וצריך לבוא ולהבין, תראה, כשפתחנו את השוק, כשפתחנו את מוסדות החינוך בירושלים, גם ככה קשה, גם ככה מבולבל, גם ככה כבד. אז תסבירי לי אז באמת. אז מה הסיפור? אנחנו יושבים עכשיו עם מישהו שאומרים לך, לא ניתן עוד 9 ימים. אתה רואה את המצוקה, אתה רואה שלא עבדו, לא, אין פרנסה, הכל היה בלגן. כי אתה אומר, אז מה, למה לא בעצם? מה הוויכוח? אני חושבת שכן, ואתה יודע מה? אני הייתי הולכת על מתווה אחר. הייתי אומרת, לא לעשות את זה עכשיו, מ-20 עד 10 ימים נוספים, זאת אומרת, להושיר עוד 10 ימים, אולי לא צריך. אבל אולי להתחיל את שנת הלימודים ב-10 לאוגוסט, ואז להתחיל שנה קודם, אלווי. כמו שצריך, ולא בסוף שנה. אלווי. אבל אין פה יצירתיות, אבל זה לא אני ואתה, אתה יודע, זה כנראה יבוא לפתחו של שר החינוך והסתדרות המורים. והסתדרות המורים מחכה לראות מה ארגון המורים יגיד, רק אחרי שארגון המורים יחליט מה הוא מחליט, אז אנחנו נחליט גם. שלא יצא מצב... לא צריך, לא הסתדרות ולא ארגון. שלא יצא מצב שאנחנו נעשה משהו שהם לא יעשו. נכון. אם אני הייתי עכשיו בתפקיד שלהם, אני אומר, חבר'ה, אני לא מחכה לאף אחד, אני ראשון. נותן בשמחה עוד, מה אני יכול לעזור, מה אני יכול להשפיע לעם ישראל, מה אני יכול לעזור לתלמידים, למה אני צריך לחכות, למה הכל פנקסאות. לגמרי, כל אחד צריך לשמור על המעמד שלו, אחרת לא צריך את אף אחד. אבל למה ההפך, המעמד שלו רק יעלה, שהוא יגיד, חבר'ה, אני נותן בשמחה, אני חושב שעם ישראל צריך, התלמידים צריכים עוד 9 ימים. ההורים צריכים לצאת לעבודה. הנה, מתנה, השפעה, כל אחד, כל אזרח נותן משהו, אז זה מה שאני נותן. אני מסכימה. אני רואה פה ריב כזה קשה, וכאילו
כאילו... אתה יודע, אבל, לא, הוא, אבל לא זה מוריד הגיוני. קרנם של, של האנשים. כי מי שבאמת עכשיו בתקופה הזו מתקטן ו- ומגיע למקום הזה, הוא רק מוריד את ערכו בעיני הציבור. הציבור לא אוהב את זה, אנחנו לא אוהבים את זה. אספר לך משהו על ירושלים. בבקשה. כשהיה שיקול אם לפתוח את גני הילדים ואחר כך את בתי הספר, אתה יודע, בשיא הקורונה, ראש העיר ירושלים משה לאון, ראש מנהל חינוך והנוחים והצוותים, עשינו ישיבות של היום של מחרת, שאף אחד לא חשב שנצא מזה, כאילו זה היה עזוי לקיים ישיבות סטטוס, מה עושים ביום שאחרי, אז כבר ישבנו והתארגנו על חלוקה ולמצוא עוד מבנים חלופיים ולחלק את הילדים, לעשות איזושהי חלוקה של כן. הילדים. כשעוד לא דובר בתקשורת, באמת הייתה התארגנות מדהימה, והייתה שאלה עם ראשי הערים של תל אביב, שאמרו אנחנו לא ערוכים ואנחנו רוצים עוד כמה ימים ואנחנו לא נפתח בזמן, אז ראש מנהל חינוך אמר, אני רוצה לשאול את המנהלים. אלינו בזום 70 מנהלים בתי הספר היסודיים בירושלים. שאלנו אותם, אמרנו, אנחנו ערוכים, אתם ערוכים. מה אתם אומרים? לפתוח בזמן? לאפשר לילדים לבוא לבית ספר? או באמת להצטרף למקהלה העליזה שהייתה ברשויות? הם אמרו בצורה חד משמעית, הם פשוט ריגשו אותנו, אנחנו מחכים לילדים, אנחנו כבר רוצים שיבואו, אנחנו נעשה את הכל בשבילם, וזאת ככה, מערכת חינוך ירוש, אנחנו רוצים להיות. לחזור לשקרה, קשה, מורכב מאוד, אני גם אימא לשישה ילדים, אני יודעת מה שישה. זה... שישה? שישה. את כמוני בינתיים. ויש לי נכד מדהים. וואה, טוב, אני התחתנתי מאוחר. ואנחנו מבינים את המצוקה, ההורים חששו, כעסו עלינו, איך אתם עושים שפה ניסיונות עם הילדים שלנו? אלינו זו מוצאי שבת, עם אלפים של הורים שאמרו, אנחנו מבינים, שמענו, אומר מנהל מדה, אני סומך על העיר ירושלים, סומך על ראש העיר, סומך על הצוותים, יש מי שמנהל פה את העניינים? שלחו את הילדים, הכל נרגע, אתה מבין? צריך להבין שאנחנו בירושלים עשינו עבודה מאוד קשה, וזה לא עבודה של איש אחד, זה באמת עבודה של צוותים מדהימים שיש בעיר הזו. אז איך מעבירים את ההלך הזה גם הלאה? ירושלים היא אורו של עולם, אתה יודע. אני מקווה שאורו של עולם תשפיע גם על המקומות האחרים. סגרת בתי ספר גם אבל, נכון? אנחנו לא סוגרים בתי ספר. תקשיב, אנחנו לא סוגרים בתי ספר. זה משרד הבריאות שסוגר. אנחנו כרשות לא סוגרים בתי ספר, גם לא משביטים בתי ספר. אמרתי גם להורים שהתארגנו לא לשלוח תלמידים. זה לגמרי התארגנויות פנימיות שהתחילו עם קול גבוה, ולאט לאט, אתה יודע, הכל נרגע, כי הבינו שאנחנו מנהלים את הדבר הזה, לא בצורה מיטבית, כי אי אפשר להתארגן מיטבית לקורונה וכל החששות שיש לכולם. ואנחנו לא סוגרים, מי שסוגר זה משרד הבריאות, once, או משרד החינוך, עם גם הסתירות שיש ביניהם, כי משרד הבריאות בהתחלה אמר על שני ילדים סוגרים, או על שלושה ילדים, ומשרד החינוך החליט שעל ילד אחד סוגרים את בית הספר. אז סגרו, אבל שורה תוכלו סגרו. סגרו, יש המון ילדים שנמצאים בבידוד, אבל אתה יודע מה זה שגרת קורונה? כשאני אומרת שגרת קורונה, זה לא שיש שגרה ויש קורונה, זו שגרת קורונה, זה מין מיקס כזה שפעם בית הספר הזה יוצא לשלושה ימים של בדיקות כי יש חולה, הוא חוזר, מישהו אחר כנראה יצא, וזאת שגרה שצריך להתנהל איתה עד שלא יקרה אחרת. תשמעי, אז אם זה ככה השגרה וחולה, אז מה נראה לך? אתה לא מסכים איתי, אתה לא חושב שאין לנו ברירה רק להתנהל בצורה הזו של... אני חושב, בתור גם אדם שעובד לא בחינוך, ואנחנו גם מתפרנסים מהופעות וכולי, אני חושב שזה נורא מטורף לסגור עם שלם בהסגר על משהו שבעצם... עוד אתה רואה איזה עם מדהים, רוצים לעבוד, רוצים לקנות, החוצה, רוצים לבנים. שרוצה להתפרנס, שרוצה לקנות, רוצה לעבוד. אוקיי, צריך לשמר, מסכות, מרחק, אבל בסך הכל צריך לחיות. לגמרי. כי אם זה לא, אם זה ככה, יכול להיות גם שנה שלמה. שנה שלמה אני בבית, זה לא... בסוף אנשים לא יכלו מדברים אחרים. עודד, אנשים... שלום לכם, מה שלום לכם? שלום. שלום. תמונה עכשיו? טוב, תמונה, הפסקת תמונה, הפסקת תמונה, אין מה לעשות, כן, בבקשה, תודה, כל הכבוד, בלי נשיקות קרובות, שלמה, אשתי לא מרשה לי, כן, תודה רבה. אני חושבת שהבעיה מאוד קשה שלנו היום זה פרנסה, אנשים, יש כל כך הרבה אנשים שאין להם פרנסה, נכון, ואנחנו צריכים לדאוג להם ולאפשר כמה שאפשר איזושהי פתיחות ולפתוח, תוך כדי המחשבה שצריך לשמר וכו', צריך לחיות. ובסופו של דבר גם עדיין, גם מי שחס ושומרים יחלה, רובנו נעבור את זה. בשלום, אני מקווה. אלה שיש להם באמת את המצב, צריכים לשמור על עצמם. כן, מה לדבר איתם? מה הם רוצים לדבר איתנו? יש לכם שאלות לשאול על סגנית שר החינוך? בואו. שלום, סגנית איך אתם? סגנית ראש העירייה. בואי. חורב. כן. בשביל באולפנת חורב? כן. אצל הרב עודד. כן. איזה כיף לכם. קודם כל עיר מדהימה. ברור. בואי. אין על ירושלים.
השאלות שלנו זה על הבגרויות. למה אנחנו צריכות באמת לעשות את הבגרויות אם בסוף לאוניברסיטה, אז כאילו אני צריכה לעבור תואר. אבל כדי להיכנס לאוניברסיטה צריכה להביא תעודת בגרות. בואו נגלה פה, בואו לפה, אלינו לפה, בואו לפה, תעמדו פה, תעמדו פה, שאלה יפה מאוד. בואי תעבלי קרוב. הנה, שאלה עוד פעם, למה בגרויות? למה בגרויות? כאילו, למה באמת בגרויות? אם בסוף אני רוצה ללכת לאוניברסיטה, אני צריכה לעבור תואר. אז כאילו, כל העבודה שעשיתי במשך 12 שנה, כאילו, אז פשוט בסוף, כאילו, זה לא, כאילו, רק התעודה שווה, אבל כאילו, באמת למה... תראי, אני חושבת שבגרויות, כמי שעשתה בגרות וככה על הדרך, חצי מהמגרש בבית ספר, זה לא אומר שום דבר. בגרות מלמד, לא רק הציון חשוב, את יודעת, גם עצם זה שאת לומדת איך ללמוד. וזה אמור להכין אותך לחיים האקדמיים. וכשאת יודעת שאת צריכה לעמוד בסטנדרט מאוד גבוה, וזה לא רק תלוי, כי את באה מאולפנה מדהימה, עם באמת בנות מאוד חזקות, אולפנה מאוד מאוד חזקה, ושם זה קל, כי אתם תעשו בגרות, אתם גם תהיו באוניברסיטה, ויהיה לכם תואר שני, אני מעריכה, ואתם תהיו תותחיות. אבל אנחנו בגיל שהם מאוד מתפתחים, ושואלים שאלות, ועוברים דברים. עכשיו אנחנו בדיוק בתקופה של בגרויות, מתכונות, ואנחנו פשוט עוברות מציון לציון. אז זה משפיע, הציונים בסופו של דבר הם אלו שמודדים אותך בתקופה הזאת של החיים. ובכל מקרה תקופה של את מנסה לאהוב את עצמך, כאילו, והציונים בסופו של דבר זה מה שמגדיר אותך בשלב הזה בחיים, וחסר, כאילו חסר לנו דברים. זה לא רק... בכלל תלמידי התיכון. בואי, תראי, זה לא רק מה ש... ומודדים אותך לפי ציון בסופו של דבר. זה לא רק מה שיגדיר אותך, מה שיגדיר אותך איך את עומדת במטלות, איך את עומדת במבחן אחיד. אני אגלה לך... גם אם עשיתי דרך, גם אם השקעתי מלא מלא זמן, וקיבלתי ציון מסוים, ועם חברה שלי שהיא מאוד טובה בדברים האלה, והשקיעה שעה וקיבלה ציון מסוים, זה לא ישתקף בתעודת בגרות שלי. נכון, אבל את יודעת שגם באקדמיה, את תצטרכי עוד להימדד עם מבחן פסיכומטרי לצערנו הרב, שאת זה אף אחד לא עוצר. אז אני אומרת, קחי את התקופה הזו, שבאמת היא מאוד מעיקה ודורשת ממך הרבה מאוד ללמוד. תראי, מה את לומדת מזה? לא רק את החומר ואת היחידה ואת המיקוד שאת צריכה לדעת, אני חושבת שזה מחשר אותך לעמוד במטלות אחרות, גם אקדמיות. וחוץ מזה, אני יכולה לספר לך שבירושלים אנחנו מובילים עכשיו איזשהו פרויקט מדהים, שבעצם כל ילדי י' א' י' ב' בירושלים, החל מהשנה הבאה, יוכלו לבחור כל קורס באקדמיה. בכל תחום, יש לנו 13 מוסדות חינוך להשכלה גבוהה, העברית ובצלאל, באמת מקצה לקצה, שזה רק בירושלים קיים, אין עיר במדינת ישראל שיש כל כך הרבה מוסדות להשכלה גבוהה. ובעצם מה שאנחנו אומרים, כל אחת תבחר את התחום שהיא אוהבת. תוכלי לבוא לידי ביטוי ולבחור, את יכולה ללמוד פיזיקה 5 יחידות כמגמה, אבל את יכולה גם להחליט שאת רוצה בבצלאל ללמוד ציור או איזשהו תחום שהוא לא במסגרת בית הספר, ואנחנו נאפשר. אוקיי, את רואה? תולדות אומנות, נאו-קלאסיקה, רומנטיקה. אז היית רוצה ללמוד כזה דבר באקדמיה בבצלאל? אז אנחנו נאפשר לך החל משנה הבאה. ואת? לא, אני גם אומנות, אני לומדת פה פרט. ואת? כן, אותה כיתה. אתם חברות, אתם גושר, אתם מקשה אחת. טוב, תשמעו, תודה רבה שבאתם לשאול אותך. איזה יופי, שיהיה לכם בהצלחה. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה, תודה רבה. שבת שלום, בהצלחה. אין כמו ירושלים, אין כמו ירושלים. צריך לעבור לירושלים. אין מה לעשות, תשמעי. הכל זה בירושלים. כל ירושלים, רק ירושלים. מה? ברוך השם. זכינו, זכינו. עכשיו הוא עושה עלייה, הוא יעשה עלייה. תודה רבה, תודה רבה. יופי. תודה רבה, תודה רבה. בקיצור, אנחנו אומרים שאנחנו פותחים את הראש, לא הולכים לפי הקווים, ועכשיו צריך להיות אנשים מאולתרים, יצירתיים, בתוך הבלגן, מתוך הבלבול, צריך ליצור מחדש ולמצוא את הדרך הנכונה, את שביל הזהב, בתוך הקורונה הזאת, בכל עניין החינוך. עודד, זאת הזדמנות. הקורונה זימנה לנו המון הזדמנויות. כן. זימנה לנו המון הזדמנויות. פתאום מורים שלא החזיקו מחשב, מלמדים בזום, מעבירים מצגות, פתאום ילדים לומדים לאהוב גם דברים אחרים. קורים דברים. אבל דברים בסוף גם... לא רצינו, יצא טוב. יצא טוב. אז אנחנו נדבר עוד, אנחנו הולכים לחזור לאיזו הפסקה קצרה שם בערוץ 20, אנחנו חוזרים אליכם להפסקה קצרה, אנחנו נהיה כאן, תחזרו אלינו לשוק בחנה יהודה בירושלים, חי, אמיתי, מהשוק. עם סגנית ראש העיר ובכלל עוד אורחים ואנשים יקרים, הפתעות גדולות, אל תלכו לשום מקום.
אתם איתנו, חזרתם אלינו ערוץ 20 שידור חי, אנחנו כאן עם העם, כל העם, יצאנו מהאולפן, לחבק, לראות, להבין מה קורה פה בשטח, וזאת האמת, אין מה לעשות. אם רוצים אמת, אז הולכים לשוק מחנה יהודה בירושלים, ושומעים את האמת של האנשים, בלי פילטרים, בלי מלאכותיות. אנחנו אוהבים את זה ורוצים את זה מאוד. אני כאן עם סגנית ראש העיר, חגית משה, נמשיך. לחבק, לחבק זה בעיה, לא, רק עם מחבקים, מחבקים. לירושלים זה קשה. שומרים נגיעה. כן, אבל גם בירושלים זה קשה לא לחבק, כן. הם אנשים חמים, נכון, רוצים לחבק, נכון, לא נכון, אוהבים. נכון. בואי, קצת על עצמך, אמרת שאת עם 6 ילדים, נשואה. ברוך השם. מה בעלך עושה? עובד בעיריית ירושלים. אז איזה, הוא אומר, הבוסת שלי זאת אשתי. לא, לא, הוא עובד עם נוער ותנועות נוער הרבה מאוד שנים ו... ואתם ככה הרבה שנים בירושלים? מה שהתחתנתי. באת מבאר שבע, אמרת. באר שבע היית במקור. יפה. והילדים, מה? איך פה? תהי לי ככה גילאים. הם כולם כאן. יש לי שניים נשואים, בן ובת. יש לי נכד מהבת. סטודנטים. שלושה סטודנטים בבית. אחד לקראת גיוס, עכשיו במכינה קדם צבאית, י' וביסודי, שמסיימת... ואיך במשפחה שלך קורונה עברה? איך כל התקופה הזאת השפיעה עליכם? וואו, אתה יודע איזה כיף זה היה. זה היה אח הגדול, תשמע. אני פשוט אמרתי לכולם, תקשיבו חבר'ה, אני אומרת לכם ממקומות יודעי דבר. בצלחה, כל הכבוד. צ'ונה, צ'ונה. זה גם ירושלים, זה גם מחנה יהודה. צ'ונה זה מותג, לא גאווה או משהו, ברוך השם, אבל כל הקטע של המדרחוב פה שעשו פה עם ה... חסימה בסוף שבוע הזה תוקע את השוק חבל על הזמן. אנשים רוצים לבוא לקנות בנוחות, רוצים ליהנות, רוצים, גם זה חלק מהאווירה, וזה ההכנה הזאת תוקעת. היה להם כוונה טובה לעירייה, אבל זה הרס פה הרבה, חבל על הזמן. תפסיק עם הסגירות כבישים האלו. חייב להפסיק עם זה כמה שיותר מהר, למה זה עוד שבוע, שבועיים, שלוש, כולם כבר יאבדו את הסבלנות, ומה שילך פה יהיה פה בלגן. אנחנו בודקים את זה. אמרת, איך קוראים לך? איציק צ'ונה. תודה, איציק, תודה רבה על הפרטים החשובים האלה. תודה רבה. אוקיי, נמשיך. לא, זה השוק, זה השוק, זה השוק. וילדים, אחד אמר שיש לך נהל. אמרתי, בואו, אני יודעת, יש לי את המידע שלי, אני לא יכולה לספר הכל. בואו, אני מארחת אתכם עליי, עזבו את הבתים, בואו אליי. אז באמת כל המשפחה הייתה פול טיים, חודשיים ומשהו יוצאים בבית. אח הגדול. אח הגדול, וזה היה מדהים. נהנית מהקורונה. גילינו אחד את השני פשוט. מזל. זה היה מדהים. ובתוך כל זה... כולל ארוחות באמצע הלילה וכל הסרטים. זה נפלא, אבל את בתוך כל זה סגנית... מה זה אומר? הנה עכשיו משה ליאון נוסע להוליווד ונתקע שם. אז את מחליפה אותו ואת ראש העיר? אני לא ראש העיר, משה ליאון הוא ראש העיר, אבל אני שותפה בהנהלת העיר. אני שותפה בהנהלת העיר, יש לו ממלא מקום. אני סגנית מאוד, אני חושבת, בחירה, אבל אתה יודע, זה... העיר הזו מנוהלת עם הנהלה, זאת אומרת, יש לה הנהלה, יש סגנים אחרים, לתפקידים אחרים, תכנון ובנייה, תברואה, יש לנו, אנחנו 8 סגנים, זה לא מעט. ושבאים אנשים עם המצוקות שלהם, שאת שומעת אותם, שאומרים לך, תשמעי, סוגרים כבישים, תכף אני מדבר איתה, מה היא, חינוך מיוחד? בואי, בואי. אהלן, מה נשמע? בואי, תתקרבי אלינו, תתקרבי. לא, לא ייתנו לך דוח, בואי, תעמדי פה. תעמדי פה, שנראה אותך, שנראה אותך. הוא אמר שהוא רוצה לצלם. אמרתי שעברנו פה, אני 30 שנה... בואי, בואי, אני לא נושך, אני אכברי. לא, אבל ריחוק, ריחוק חברתי. אמרו, כאילו, עברתי כל כך הרבה ראשי עיר, אבל מה שעשה משה ליאון בסיבוב הזה של הקורונה, לא יקום ולא יהיה. על מי שהוא יסתכל, זה על הסקנים. אני עובדת בחינוך המיוחד עם אוטיסטים וילדים עם פיגור. ילדים מוגבלים וקשים. החינוך עבד שעות על גבי שעות בכדי לפתוח לנו מרכזי חירום בקריית יובל, בארמון הנציב, על מנת שיגיעו, לא משנה איך, את האוכל של הילדים שאצלנו בארוחת צהריים, בכדי שגורמה ימשיכו להתפרנס, הם הביאו את זה לזקנים. התנדבתי עם הזקנים, חילקתי להם את האוכל. ראיתי לאנשים את האושר בעיניים. כל כך הרבה ראשי עיר היו פה, אף אחד לא הסתכל על הזקנים. באמת, לא בצוק איתן, לא בשום מקום. ההפך, היו כאלה שפשוט דרסו. אבל עיריית ירושלים בקורונה, זה היה מהמם, באמת, זה לא מובן מאליו. אם זה הצוות, אם זה המנחי, אם זה המפקחות, שעבדו סביב, בואו, תבואו, תתנדבו, תלכו לבתים של הילדים. אין, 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 ולא יקום.
באמת. תודה רבה לך. כל הכבוד היא לכם, היא עובדת עבודה קשה מאוד. קיבלת מחמאות פה, זה לא סתם. כן, אנחנו שנעלה במשקל, אבל היא עובדת בעבודה מאוד מאוד קשה. זה לעבוד עם בתי ספר, איזה בית ספר? טוב, לא חשוב. זה אנשים באמת שנותנים את הנשמה, והם כולם לב אחד גדול, ובאמת הם התגייסו. גם לעבוד עם הילדים שמאוד קשה, אבל גם להתנדב בכל התחומים. אז מה החלומות? מה היעד? בואו תגיד לי, מה העתיד? איפה את מכוונת בתפקיד שלך הלאה? אני הכי רוצה להישאר בעיר ירושלים. אני חושבת שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי באמת. בעיניים של באר שבעית זה מאוד, כאילו הילדים שלי מסתכלים עליי שהם כבר, הם צברים, מה שנקרא, נולדו כאן. וכשאני מתרגשת מירושלים, אמרו לי, אמא די, לא עובר לך שזה יעבור כבר. והם צוחקים עליי, כמו זה. אני אומר, אני מתרגשת מכל רגע. אני מתרגשת, אתה יודע, לפעמים אנחנו יושבים בישיבות עבודה מאוד רציניות, ואני אומרת, הקדוש ברוך הוא, איזה זכות יש לי לגעת בעיר הזו, לגעת באנשים מדהים, להחליט החלטות שאתה שומע מה, איך זה נמצא בסוף הדרך, בסוף הרצף. ואני אומרת, זו זכות מאוד מאוד גדולה, זו אחריות מאוד מאוד גדולה, זו מערכת ענקית שכל דבר שאתה מזיז, אתה יודע, מילימטר מכל דבר, שזה משמעות, גם בגודל ובמגוון ובשונות. עודד, יש פה שונות שאי אפשר... זה מה שאני רואה פה, דרך השוק אני מבין כמה יש שונות. יש פה את כולם. יש פה את כולם. אם אני עושה פה מדגם, אני מוצא פה את כולם. כן. יש והם פה מופלאים. באמת מכל המינים, מכל הצבעים. עודד, ולא הייתי מוותרת על אף אחד מהם. ודאי שלא. הם מאתגרים אותנו, אבל זה הדבר הכי יפה. זאת ירושלים, היא לא דומה לשום עיר. בעצם היא מיקרוקוסמוס של מדינת ישראל, ויש פה את הכל. ואנשים טובים, ואנשים שבאמת מאתגרים, כי זה מורכב. אבל בשביל זה אנחנו פה. ואיך את יכולה לעזור להם? בעניין שכולם, אני רואה פה כבר פעם הרביעית, שמעתי לא לסגור את הרחובות, לתת להם להיכנס, לא... לא, לא אנחנו לא סגרנו רחובות בגלל קורונה וכאלה. אנחנו פשוט סגרנו רחובות כדי להפוך למדרחובים. פתחנו מדרחובים אבל אז אנשים לא יכולים להגיע, ויש להם טענה שהיא לא צריכים להגיע לשוק. כן, אז עשו שיתוף ציבור בעניין. יש קולות שבעצם אומרים, הגזמנו, יש יותר מדי רחובות, אולי תצמצמו את הימים, אולי תצמצמו את התקופה, כי זה עד אוגוסט. אנחנו קשובים, ואנחנו, ראש העיר ביקש ללמוד את הריג'קטים מחדש, ואנחנו על הסיפור הזה. אבל זה, בוא נבין שזה יצא מתוך נקודת הנחה שאנחנו רוצים לעודד את הכלכלה ואת העסקים שקורסים, ואנחנו רוצים ליצור בתוך הקורונה הזו ברחוב שאפשר לעשות מחירה של דוכנים ומוצרים. זה בא מתוך מקום לסייע, לא כדי חס וחלילה להקשות על האוכלוסייה. אנחנו מתייחס לזה, מתייחסים. יפה מאוד. מקבלים את האנשים, את הדעות שלהם. אני מבין שבסוף אתה צריך לבוא עם לב חם, כמו שאת באת, מאהבה לתפקיד. אהבה. יש פה אהבה ענקית, והיא מנצחת. היא מנצחת. ובסוף מחסד יבוא הדבר הנכון. ויש פה באמת אנשים מקצוענים. יש בעיר הזו אנשים מקצוענים שמנהלים את העיר הזו. יש את החלק, אני תמיד אומרת... מה קרה? כן. ירושלים היא בסוציו-אקונומי 2, וזה משהו שמוכר. ואני אומרת שאנחנו העיר העשירה ביותר בעולם. יש פה עושר אנושי שאין בשום מקום. וזה הדבר שיש בירושלים. הון אנושי. הון אנושי. הון אנושי. הון גדול מאוד. אנושי. וזה ההון האנושי של האנשים שהם מקצוענים. הם לא רק באים מהלב, כמו אתה יודע, בתנועת נוער כזה, בשנתי, בנתי, באתי לעשות טוב. באתי לעשות מקצוע. ומערכת החינוך בירושלים מככבת, אני אומרת לך, אנחנו בירת החינוך של מדינת ישראל. עד כדי כך. כמעט בכל מדד, אני יכולה לספר לך משהו. יש את המיצב שעושים בכל משרד נכון, החינוך, נכון, עושה לכל הילדים. מכירים, מכירים, מכירים. והמיצב, יש גם שאלות שמדברים על אקלים. כן, שום... אתה רוצה להגיד משהו? שלום. קשה, מה שלומך? הכל דבש, מה שלומכם? שלום לך? חיים וייס. מה אתה רוצה לשאול שאלה, חיים? אני רוצה לשאול את הסגנית. בבקשה. בבקשה. קודם כל, יישר כוח גדול שפתחתם את השוק. השוק הזה הוא... השוק הזה הוא החיים של ירושלים ושל כל הסביבה. באים לפה מכל הארץ. אז קודם כל, יישר כוח לך ול... לראש העיר. ראש העיר, שפתחו את העסק. זה אחד. שתיים, אני חושב שמן הדין ומן הראוי היה... שקודם כל לגבי חנייה, זה קטסטרופה עולמית פה עכשיו, שחצו לנו את השוק, את החניון. מה זאת אומרת? מה שהוא אומר, אמת ויציב. אנחנו בבוקר עם תו נכה יותר מחצי שעה, 40 דקות צריך לחפש. חצו את השוק עכשיו, כי בונים שם איזה בניין. אני לא... אין שם שום שלט, אבל אני מתאר לעצמי. אבל ממש חצו את החנייה. אין מקום...
לחלוטין. אני חושב שצריכים לתת את הדעת על כך שאנשים באים, באמת עושים פה את הקניות, ולא רק מירושלים, עיר הקודש, מכל השכונות שלה ומכל הפריפריה שלה. אני חושב שצריך לתת את הדין ואת הרעיון, איכן אנחנו... הנה עוד עובדת עירייה. איך אנחנו מבצעים את העניין של החנייה. זה חשוב מאוד. תודה רבה לך, אדוני. תכף אתן לך... אני אענה לך, אני אענה לך. רק תענה ותכף נמשיך, בבקשה. אתה רוצה שאני אענה? לא, תגיד, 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 כן. אנחנו רוצים שאנשים יגיעו לשוק, ושהוא ימשיך להיות תוסס והלב הפועם שלנו. אנחנו מבינים שיש בעיה של חנייה, גם כשלא בנו הייתה בעיה של חנייה. אני מציעה שיבואו ברכבת הקלה, מי שיכול לבוא ברכבת הקלה, לא להתעצל. לא כולם יכולים, לא כולם יכולים, אבל צריך לנסות. אני עושה את זה מדי פעם, באמת, מדי פעם אני עושה את זה, שם את הרכב שלי בחניון גבעת התחמושת שם, ונוסע עם הרכבת קלאסה. כשאת צריכה לעשות, איך אומרים, שקית אחת, שתיים, שלוש, גג. אבל כשאת עושה 10-20 שקיות, ואת עושה את הכל, זה כבר מכביד. ללכת עם 20 שקים, עם 20 סלים או 20 שקיות, זה כבר בעצם מכביד על העסק. אני רוצה, מר וייס, תבוא לכאן כל יום. חלק לך את הקניות וכמה שקיות. טוב, נמצא את הפתרון. תודה רבה לכם, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו חייבים לחזור לפרסומות, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ועוד נחזור ונדבר כאן לכל העם. אל תלכו לשום מקום, להתראות בינתיים. חזרתם, אתם איתנו, ערוץ 20, כל העם בשוק מחנה יהודה, ובאמת, אני מכיר אותו, אוי, איזה קטע, אני מדבר איתו גם, אבל לך אני רוצה להגיד תודה רבה שהיית איתנו. תודה. סגנית ראש העיר, חגית משה, דיברת לעניין, אמרת דברים, לפי המיצב, פרקות המיצב, אנחנו יודעים שאתם במקום הכי טוב. בירת החינוך של ירושלים, של מדינת ישראל. בירת החינוך של עם ישראל. מדינת ישראל, בעזרת השם. ואנחנו שמחים שאתם מצליחים ותמשיכו להתקדם ולהשפיע ולהועיל. ותודה רבה שבאת לפה לדבר איתנו. תודה רבה לכם, תודה לערוץ 20 ולך עודד, ושנראה בטוב ירושלים. אמן ואמן ואמן. אנחנו עכשיו שלחנו את חברנו הטוב, הלל ביטון רוזן, שנמצא כאן בשוק מחנה יהודה גם, ומטייל בין הדוכנים, וגם לא יש מה להגיד, אז בואו נעבור אליך. הלל, בבקשה. צהריים טובים, עודד. אנחנו כאן בכניסה לשוק מחנה יהודה, בכניסה לרחוב הראשי, הצלילים, הריחות, האנשים שסוף סוף חזרו, וכרגע השוק כמעט במצב מלא, כל כך מרגש לראות את זה, אני בטוח שאתה שותף לתחושות שלי. ואפרופו צלילים מעניינים, אנחנו נמצאים כאן עם אלי זקן, שמנגן כאן על סקסופון. אני ככה רואה פה נגן ותיק, תקן אותי אם אני טועה. אני מנגן כבר 55 שנה, 58 שנה. משחר ילדותי אני מנגן בעצם. זאת אומרת, 20 שנה לפני שנולדת, אתה בן 30, לא? לא, בערך משהו כזה. אני נולדתי פה למטה בנחלאות, ו... בשבילי זכות גדולה לבוא לנגן פעם בשבוע לאווירה ולזה, וגם להיפרנס. אתה מחובר פה לאזור? משהו שהוא ככה בנשמתך? ברור. זה כל הילדות שלי הייתה פה בעצם. ממש כל הילדות שלי. למדתי בבית ספר קריח מקצועי שהיה סמוך לפה. וכל הפסקות, כל זה היינו פה, ממש כל הילדות שלי הייתה פה. עד שגיל 13 שעברתי למקום אחר. ספר לי ככה, בענייני היום, מה מפריע לך? מה מציק לך בחיים פה? תשמע, מציק לי שחוסר הוודאות בעצם. אני לא יודעים לאיפה, למה לצפות. אתה בא, אני בא, אני בנגן, אני לא יודע מה יקרה. אתה יודע, אנשים לא שומרים על כללים, אנשים בלי מסכות, ו... תשמע, אנחנו חיים מהיום להיום פשוט. אבל מה לעשות? אני צריך לבוא להתפרנס, אני לא יכול להישאר בבית כל הזמן. אז אני בא מנגן, ונקווה שיהיה לנו טוב. מי אשמים בחוסר ודאות האלה? מי יכולים לעשות את הדברים פשוטים יותר לאזרחי ישראל? שמע, אזרחי ישראל הוא בעצם באופן כללי אנשים שמקילים ראש. תלך למדינות אחר בעולה, חורם מעולה, פשוט אתה רואה שאנשים ממושמעים. אנחנו לא עם ממושמע, אנחנו עם שמקל ראש, אתה יודע, לנו זה לא יקרה. וזהו. זאת אומרת, יש פה בעצם אשמה אזרחית. אנחנו לא מספיק ממושמעים, ובגלל זה אנחנו עדיין מתמודדים עם מגפת הקורונה? לא, אני לא חושב שזה בגלל זה. תשמע, זה שבהתחלה הייתה מגפה, היה באמת חוסר ודאות, והכניסו הרבה פחד באנשים בעצם פה. בלי שום פרופורציה. נכנסו ממש, אתה יודע, וזה. ועכשיו אנשים קצת, אתה יודע, הרגישו ש...
שקצת השתחרר להם, אז אתה יודע, הם נכנסו לשעננות. וזהו מה שקורה. יש לך איזה מנגינה ככה אופטימית לנגן לנו, לכבוד השבת שמתקרבת והסוף שבוע? מה שתרצה, לכבוד שבת, לכבוד עם ישראל. מרגש, איזה צלילים. עכשיו כבר בא לי לאכול את האכלה עם הדגים והמדבוחה של סבתא שלי שתהיה בריאה עד 120. אנחנו ממשיכים כאן לטייל ואומרים תודה רבה לאלי זקן, שגם הנעמת לנו ככה את הצלילים לקראת הסוף שבוע, וגם באמת על הכל. תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים כאן ופוגשים אנשים, והנה בן אדם מעניין, אולי ירצה לשוחח איתנו. צהריים טובים למי? צהריים טובים, שירל. שירל, נעים מאוד. תסרוקת בהחלט מיוחדת ויפה, ככה גם עם המשקפיים, מחזיר לנו תקופות ככה נוסטלגיות. מה אתה מרגיש שאתה נמצא עכשיו ככה במדרחוב בן יהודה, סליחה, בשוק מחנה יהודה? אתה מדבר איתי על השוק, מה ההרגשה שלי פה כרגע? אני רואה אותך מחייך, הכל טוב, הכל יפה, זה נותן משהו לנשמה פה? אני בן אדם שמח באופן טבעי, אני באתי לקנות כמה דברים ולחזור הביתה. לעשות קצת קיונות השבת, וזהו, זה לא... החיוך שלי והשמחה שלי לא קשורים למה שקורה במדינה, כי מה שקורה במדינה ומי שמנהל אותה, אני ממש לא שמח מזה. מה מוריד לך את החיוך? שתף אותנו ואת כלל הצופים. מאוד ברור, פשוט מי שמנהל, הזוג שמנהל את המדינה שלנו כרגע. אתה מדבר על נתניהו וגנץ. לא גנץ. אני מדבר על נתניהו ואשתו. על נתניהו ושתו, הם מנהלים את המדינה. בוא נשמע את ההסבר. הם מנהלים את המדינה, היא מנהלת אותו. אני קראתי כל כך הרבה והבנתי וראיתי שפשוט בסופו של דבר כמה שהם מנסים עם השקרים המניפולטיביים שלהם להראות שזה לא נכון, הרבה... בסופו של דבר אתה רואה שהיא עושה הרבה דברים בתקשורת, שיש לה כן יד שמה. יכול להיות אבל שאולי יש גורמים שאוהבים את ראש הממשלה נתניהו ואת הפעילות שלו, שהם אלה שדואגים דווקא להראות את הצדדים הפחות יפים של אשתו, שבוא לא נשכח, היא עובדת, פסיכולוגית, מתנדבת, תורמת, יש בה גם צדדים יפים וטובים. אני לא נפגשתי בגורמים שמראים את הצד הרק פחות טוב. אני רואה גם... תן לי משהו חיובי שלאחרונה סיקרו בו את אשת ראש הממשלה. את האמת שלא נתקלתי. אז זה נוגד את מה שאמרתי, אבל לא נתקלתי בזה. אני לא ראיתי איזה משהו חיובי לגביה. ראיתי אבל משהו שיכול להתבטא לא בהכרח כמשהו שלילי, אלא כמשהו שהיא עשתה לטובתנו. בסופו של דבר אתה רואה מעבר לפעולה שהיא עשתה, כי היא אומרת את זה לטובתנו. בסופו של דבר היא מפעילה ככה, אבל אם נדבר עליה ספציפית, פשוט הדרך שהמדינה מנוהלת, איך זה יכול להיות שכל כך הרבה שקרים וכאילו... בלי להראות. מתי שיקרו אותך לאחרונה? אני מרגיש שכרגע, אחרי שראיתי כל כך הרבה כתבות, אז אני מבין שבא... באיזה ערוצים אתה נוהג לצפות בכתבות, אם אפשר לשאול? ערוץ 12, 13, כאילו חדשות. ראש הממשלה ומשפחתו טוענים שבגופים האלה לכאורה יש משהו שהוא מגמתי נגדם. אולי כדאי לצרוך ממקומות אחרים, ככה אני בזהירות שואל אותך? הם היו אומרים את זה גם בכל ערוץ שזה היה... זה היה כל ערוץ שזה היה מוצג, הם היו אומרים אותו דבר. זה לא כל כך משנה, גם בערוץ... אנחנו אולי באמת נסכים שבסופו של דבר אנחנו חיים בארץ יפה, פורחת ומשגשגת, וצריכים גם להסתכל מדי פעם על חצי הכוס המלאה. האם אדוני מסכים? לגמרי, אני מסתכל על חצי הכוס המלאה. אני הייתי... אני לא... תקשיב, עד לפני כמה שבועות אני לא הייתי מסתכל עליהם בכזאת חומרה, אבל יש רגעים שכאילו אתה אומר, טוב, די, מספיק, כאילו,
אתה חייב גם, לאחרונה גם רשמתי איזה פוסט בפייסבוק, כי כבר כאב לי, חוץ מכאב, זה כל כך עצוב ומפחיד. שתדע רק ימי אושר ושמחה, אנחנו רוצים לאחל לך, ותודה רבה ששוחחת איתנו, אנחנו כבר ממשיכים את הסיבוב שלנו, אתה מוזמן להתלוות אלינו. אז אנחנו כאן באמת ממשיכים בשוק מחנה יהודה, ויש פה איזושהי חנות מאוד מאוד מעניינת, אנחנו רואים פה בדים וכובעים ובגדים, ואנחנו רואים פה בעל חנות עם מסכה מאוד מאוד מיוחדת, דרור, נעים מאוד. נעים מאוד. מה, עכשיו אנחנו רואים פה ככה את הרחובות מתמלאים, זה עושה משהו לבעל עסק? עושה הרגשה טובה, זה לא כל כך עושה טוב לכיס, למה אין לאנשים כסף. אין תיירות, שוק מחנה יהודה היה מכניסים את הכספים על ידי תיירים שאין תייר אחד עכשיו, ומקווים לטוב. יש רעיונות עסקיים איך באמת אולי לצאת מאותו משבר, או שפשוט צריכים לחכות בסבלנות? עושים כל מיני רעיונות שמגריעים לשוק. דוגמה, יום רביעי הם סוגרים פה את הרחובות מסביב בשעה 6. אין, האוטובוסים לא יכולים לחנות פה. אז אחרי שעה 6 פתאום אין אנשים, מי שבא הולך אוכל שם במסעדות, זה הוריד, פוגע בכלכלה. אז בעצם מה שעיריית ירושלים עשתה בכדי להטיב עם העסקים, אתה אומר רק מזיק. זה היטיב לכמה מסעדות בלבד. מי שבא לקניות בשוק אין לו איפה לחנות, אין לו מה לעשות פה. אין לו איך להגיע. אז עבור הרוכלים מדובר בהחלטה, אתה אומר שהיא פחות טובה. ניסיתם לפעול, אולי לשנות? נשארנו, פתחו את זה שבוע שעבר. נשארנו פתוחים עד 11 בלילה, כמעט ולא מכרנו כלום. וחוץ מזה, תגיד, מלבד ענייני עסקים ושגרת חזרה מקורונה, אתה מרוצה מה שקורה בארצנו הקטנה והיפה? אני מרוצה מראש הממשלה שלנו, קודם כל הכי חשוב, כולם נשארו בריאים ושלמים, זה הכי חשוב. אחר כך מה יהיה, יהיה רק טוב. יש כאן איזשהו בחור ששוחחנו איתו, שטוען שאשתו לכאורה היא זאת שמנהלת את המדינה. מה אתה רוצה להגיב לו? אני אומר לא אשתו ולא בתיך, הוא מגיע לו הכל. הוא חכם, הוא אוהב את שרה, שאוהב את שרה. אני בחרתי ביבי, לא בחרתי שרה. ואתה מרוצה מהבחירה? מרוצה מאוד, אין לו תחליף. ואם היה מישהו אחר, היום היינו במצב גרוע מאוד. יפה מאוד. תודה רבה לך ששוחחת איתנו, והמון בהצלחה בחזרה לשגרה. פרנסה טובה, שבת שלום, תודה רבה. אנחנו ממשיכים כאן את הסיבוב שלנו בשוק מחנה יהודה, ושלום, איזה אלמות חן, מה שלום חן? ברוך השם, ברוך השם. נעים מאוד למי? מיכל. ו? שני, שני. מיכל ושני, מה מביא אתכם לשוק מחנה יהודה ביום חמישי בצהריים? רק טיול עם החברות, כאילו עם הכיתה וזה, בית ספר. אתן עכשיו מסיימות איזה כיתה? תת. יפה, יפה, ו... בשגרת הקורונה, היה יותר קל או יותר קשה ללמוד? יותר קשה, כן. ואיך מתגברים על הקושי? הצוות החינוכי עזר לכם? כן, קצת. ויש איזשהו חשש אולי לחזור בשנה הבאה ככה סביב שגרת קורונה, שאולי הנגיף באמת עדיין יכול לפגוע? מדברים על זה בין הילדים בבית ספר? ברור, כל הזמן מדברים על זה. אפילו דיברו ממה נוצר הקורונה. ממה נוצר הקורונה? בואי שתפי אותנו. שכחתי. אולי את הקשבת יותר? כן. אני יודעת מה סיפרו וזה, אבל אני חושבת שבאמת הכינו את זה, ואז זה נזל או משהו. יפה, בהחלט איזושהי תיאוריה מעניינת. מה ככה אפשר להכיר לכם לחופש הגדול? שנהנה, שלא יהיה קורונה מגילה הזאתי. ולך? מה עם הצלחה בלימודים? הצלחה בלימודים, אולי ההורים רואים. לימודים, ו... שיהיה שלום, כן. שיהיה שלום בינינו, בתוך עם ישראל. ובין הערבים, ושהכל יהיה טוב, שלא יהיה טילים, ושום דבר. אהבת חינם. אהבת חינם, בין כולם. אמן ואמן. שבת שלום לכם, בנות. תודה רבה ששוחחתם איתנו. שלום, שבת שלום. אז כן, הקולות כאן משוק מחנה יהודה מאוד מגוונים. יש כאלה שמרוצים מהממשלה, יש כאלה שפחות. יש כאלה ששגרת הקורונה עברה עליהם בחיוך, ויש כאלה שבאתגר, תלמידי הבית ספר. עודד, אנחנו מחזירים אליך את השידור. תמשיך, תעשה חיים. מחנה יהודה פה, מאוד אוהבים אותך. ערוץ 20, שידור חי, תודה רבה להלל, ותראו את מי מצאתי כאן בשוק. הגיע ישר מהכנסת, חברי יקר, איציק הליצן. אהלן עודד. תשמע, אני שמעתי שאתה בשוק, אז באתי במיוחד. אם אני כבר בכנסת, ואתה כאן, הזדמנות להיפגש. מה עשית בכנסת?
הלכתי לכנסת, בערוץ הכנסת שם, נתנו לי את הבמה לזעוק את זעקתם של כל חבריי האומנים, מפעילי יום ההולדת, הקוסמים, הליצנים, האומנים, אומני הרחוב, כל התעשיית הבידור שכבר 3 חודשים יושבת בבית ולא עובדת ולא מתפרנסת, ובאתי לזעוק את הזעקה של כולם. אז מסתבר שאני, עם הדמות של הליצן, כן מתחברים אליי, כן אוהבים אותי, ואני מקווה שהם שמעו את הזעקה האמיתית. אז בוא נשמע, בוא נדבר עליך בתור דוגמה, וזה יכליל כבר, תן כבר את דוגמה, ואור על, ויסבר על כל מה שקורה לכל שאר האומנים. אתה היית מופיע כמעט, אני מכיר אותך, יום-יום, בכל מיני ימי הולדת, סוג של יובל המולבל בהתחלתו כדי לעשות את זה, אבל באמת, וגם הרצאות נתת למשרדי הביטחון, היית עובד פול טיים ג'וב עם קהל, כן. במיוחד כליצן הכי מפריח. התפרנסתי בכבוד, כבר 35 שנים אני עובד כליצן. הליצן, אפשר להגיד, הכי מפורסם במדינה. כן, הכי ותיק, הכי מפורסם. הכרנו בתקופת ערוץ הילדים של פעם, נכון, אני ואתה. נכון. אני כבר 24 שנים מגיש תוכנית רדיו ב-103 FM לילדים. נכון. 28 שנים ליצן רפואי של בית חולים שניידר. ושאת זה אני עושה הכללית פה איתך. שאת זה אני עושה בהתנדבות מלאה. כן. אבל חיים רגילים, נורמליים, נורמטיביים, מתפרנס, את משפחתי בכבוד, עובד, עד שבאה הקורונה, ועצרה את הכל. ומהתשעה במרץ עד היום, הגעתי למצב של אין עבודה, לא מכניס כסף, וזה לא רק אני, כשאני אומר אני, זה כל חבריי לתחום. יושבים בבית, והכסף מסתיים, הכסף נגמר, מה עושים? כל הרזרבות, ומקווים ומתפללים כל יום לבורא עולם שנוכל להתחיל לחזור לעשות את מה שאנחנו יודעים הכי טוב לעשות, לשמח אנשים, כי אנחנו יודעים לשמח גם כשטוב וגם כשלא טוב. גם בתקופות מלחמות, כמו מצוק איתן, עמוד ענן, צוק איתן, עמוד ענן, כל המבצעים האלה, תמיד הלכנו למקלטים, תמיד שימחנו את ילדי ישראל, ברגעים הכי קשים שלהם, בהתנדבות עשינו את זה, וגם למצב שאנחנו תמיד תורמים ונותנים למדינה, משלמים את המיסים שלנו בזמן, משלמים את הביטוח לאומי בזמן, ופתאום עכשיו שהכל נעצר, המדינה לא רואה אותנו. אני כעצמאי לא יכול לרשום דמי אבטלה, לא יכול לקבל כסף, כבר אין לי ממה לחיות, כי כל הרזרבות שהיו לי נגמרו. ורגע לפני שהרגשתי שאני מגיע לפת לחם כזה, ואני לא מתבייש להגיד את זה, כמו חבריי, כי כשאתה לא עובד ואתה לא מכניס כסף, הכסף נגמר, אין מה לעשות. ולחיות ממשכורת אחת של אשתי, אז בסדר, אז מצמצמים ומצטמצמים והכל, אבל עדיין יש לך את החשמל ואת המים ואת העירייה וכל ההוראות קבע היומיומיות השגרתיות שלך, ואתה רגיל לרמת חיים מסוימת, ופתאום הכל נעצר לך. אבל אתה חייב להיות אופטימי ואתה חייב לחזק את עצמך. אז כל התקופה הזאת באמת חיזקתי את עצמי ואמרתי הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. קם בבוקר, מתפלל, הולך לים, חוזר מהים, מתפלל ערבית, מנחה, צועק את צעקתי לבורא עולם של הנה, תן לנו, מה אנחנו רוצים? לחיות. וחיידק כזה קטן שיבש את כל העולם. נגיף. נגיף, קטן, כן. ואז החלטת לעשות מעשה, זה אני רוצה להגיד לזה. כן, החלטתי לעשות מעשה, חיפשתי עבודה, והיו לי כל מיני הצעות, אבל היות ואני לא בן אדם של משרד, אני בן אדם של המרחב של בחוץ, התחברתי למשפחה נפלאה שנקראת מוקד אמון, והם קיבלו אותי בשמחה ובאהבה, אחרי שעברתי את המבחנים ואת ההכשרה להיות סייר לילה, ובלילות אני... מה זה אומר סייר לילה? אני סייר לילה בחטיבת המושבים של מוקד אמון, שיש מושבים מסוימים שאני העיניים שלהם בלילה. כשאנשים ישנים שם, מ-10 בערב עד 6 בבוקר, אני מפטרל. אתה עושה פטרולים לראות שאין גנבים ודברים כאלה. אני מפטרל ביישוב, בודק תנועות חשודות, מקושר עם המוקד שלי. עכשיו, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה יודע, אני יודע שאתה עבדת, אני יודע מה עבדת, אני מכיר את המקצוע הזה, כי גם אני הייתי פה פחות או יותר. מרוויחים באמת שזה עובד, שזה מצליח, שיש עבודה, ויש הרבה עבודה, כן. ויש גם הרבה כסף. כן. ועכשיו אתה, שאני יודע כמה הרווחת, הולך לעבוד עם כל האהבה והסיור והאהבה, מה, בשביל 30 שקל בשעה, לא שאני מזלזל, אבל אני, לאיפה שאתה נמצא, זה כמו... תראה, אני אמרתי לעצמי... כמו דמי כיס. אני אמרתי לעצמי שקרוב ל-60% ממדינת ישראל עובדים על שכר מינימום. נכון. הרבה מאוד. אם זה קופאיות בסופר, ואם זה פה, ואם זה שם. וכל עבודה מכבדת את בעליה.
כל עוד שאתה לא גונב ואתה עובד, כל עבודה מכבדת את בעליה, ואלפי משפחות, עשרות אלפי משפחות במדינת ישראל, חיות ומתפרנסות בזה, בכבוד, אני לא יודע איך, קשה, כי אני הייתי רגיל לרמה מסוימת, וכשצריך לצמצם, אז מצמצמים והם מצטמצמים, ו... כן, אתה מקבל את הפרופורציות לחיים, אתה לומד להעריך מחדש. אולי זה כל זה בא לאיזה שיעור כזה בשבילנו? כן. להעריך יותר את מה שאנחנו עושים? בוודאי. מה שקיבלנו, כי פתאום... ואני לא מזלזל בשכר המינימום, ב-30-31 שקלים לשעה שאני מקבל. אני לא מזלזל בזה, אני מקבל את זה באהבה, כי כל שקל היום, מבחינתי, הוא כסף מכובד ומכבד שאני צריך אותו. למרות שלפני שלושה חודשים, הרווחת על השעה הזאת פי 100. כן, אם... פי 100. כן, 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 כן. לפחות. אז אתה יודע, זה פער עצום שאדם צריך להגיד לעצמו, אין מה לעשות. זה המצב, זה מה ששמו אותי עכשיו, ושם אני הולך. נכון. ורציתי גם, אתה יודע, להביא דוגמה לחבריי שיושבים בבית ומחכים שנחזור לעבודה, אל תחכו, כי ייקח זמן עד שאנחנו נחזור. בינתיים, לכו תביאו לחם הביתה. אני שומע קולות שמותר כבר 250 איש להתקהל, ואפשר כבר להחזיר ימי הולדת. נכון, אבל עדיין יש משפחות שפוחדות שלא יגיעו ילדים, שלא יבואו איזה... שיהיו הדבקות. שיהיו הדבקות. גם עכשיו כבר התחלתי לעבוד על הקיץ שלי, כן? אז יש לי כמה סגירות של מופעים לקיץ. אבל הכל בערבון מוגבל. כי מחר יכולים להחליט שעוד הפעם סוגרים את בריכות השחייה. עוד הפעם סוגרים את הקאנטרי קלאבים. אז כל המופעים האלה מתבטלים. ומה אתה אומר על שסוגרים? צריך לסגור או צריך לפתוח? לא, לדעתי צריך לחזור לשגרה. אבל יש לתורה כל יום 300 חולים נוספים. כל יום. אני חושב שההסברה צריכה להיות הרבה יותר חזקה. העקיפה צריכה להיות הרבה יותר חזקה. ואם כולנו נלמד לשמור על הכללים של מסכה, הנה גם אני מתורד. הנה, לקחתי מסכה, מצוירת עם הדמות של איציק הליצן. יפה. אז ככה, כשאני ליצן, אז יש לי את המסכה הזאת. אנשים צריכים ללכת... אז לשמור את הכללים ולהמשיך להופיע... להמשיך, כן. ולא לסגור את ההופעות. ניסיתי לפתוח מופע בזום. סגרתי אותו. חסר לי הצחוק של הילדים, חסר לי ה... אין קשר. אני לפני שבוע, היה לי איזה מופע קטן, והתחלתי לבכות. למה? כששמעתי את הילדים מתגלגלים מצחוק. הסתובבתי עם הגב אליהם, שלא יראו את הדמעה. כי? למה בכית? מה הצחוק? כי אנחנו חיים מהקהל שלנו. והקהל הזה חסר לך. הצחוק של הילדים, האהבה שלהם, ומי כמוך, שעבדת כל כך הרבה שנים בערוץ הילדים, ועבדת עם כל כך הרבה ילדים, אתה יודע מה זה האהבה האמיתית של ילדים. כשהם אוהבים אותך, הם אוהבים אותך. נכון. אתה יודע מה, אתמול ריגש אותי, סתם דוגמה, דידי הררי חברי, שלח לי תמונה, אני יכול להראות לך, שהנכד של אורום התחפש אתמול לאיציק הליצן, הוא רוצה להיות איציק הליצן. ברוך השם. זה מרגש, הדברים הקטנים האלה. ובאמת, אני קורא מכאן לחברי הממשלה, לראש הממשלה, לכל מי שאחראי על האוצר, שמוצר. חברים, אל תראו אותנו שקופים. תנו לנו לחיות, תנו לנו לעבוד. אתה מבין אבל שהם לא חס ושלום נגדנו. הם רוצים, הם חושבים שהבריאות שלנו חשובה יותר. והם אומרים, חבר'ה, אין לי משהו נגד איציק הליצן. מבחינתי שיופיעו כל יום 2,000 הופעות. אבל אנחנו חוששים שיהיו הדבקות, אנחנו חוששים בסוף שבתי החולים יהיו מלאים. אבל ברגע שפתחו את בתי הספר וגני הילדים, והילדים כבר מתערבבים בתוך גני הילדים, תעשו מופע בקפסול, לא יודע מה. קניונים, עניינים, כאילו... כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעבוד, להתפרנס, אתה יודע. תגידו, אוקיי, אנחנו מאפשרים 50 איש ביום הולד. אז אפשר לעשות מופעים קטנים, אתה יודע, שנוכל לעבוד, להתפרנס. אבל לא לסגור לגמרי. לא לסגור, לא לחנוק אותנו. להמשיך את השגרה. כי אנחנו חנוקים, אנחנו חנוקים, אנחנו צועקים. חברים, די, עוד חודש אנחנו כבר לא נוכל יותר לשרוד. ואני מכיר חברים... ואני מכיר חברים טובים שלי. כן, אתה רוצה לשאול שאלה את איציק, הליצן? איך? אתה רוצה לשאול שאלה את איציק, הליצן? דבר ראשון, אתה דמות מאוד מכובד ועוד מוכרת בקרב כאילו שאר הילדים. זו תקופה שצריך לעבור אותה, אין מה לעשות. מה עם פרנסה? בינתיים אין להם פרנסה למופעים. הליצנים לא עובדים. תשמע, בעניין הפרנסה זה דבר שמאוד מרכיב מאוד מאוד משמעותי. בכל הנושא של העבודה וחוסר העניין שנגיד
מצד אחד אתה פוגע לך עצמך בפרנסה, אבל מצד שני אתה פוגע בבריאות של האנשים. שכל יום יש... מה אתה אומר? מה אתה מציע? איך קוראים לך? אני אבי. מה אתה אומר? מה אתה מציע, אבי? להישמר, לעשות הערכות מקצועיות, ולתת באמת לאנשים שבאמת עושים הערכות וסטטיסטיקיות מאוד מדויקות, לראות איך מתגברים על המצב הזה. לסמוך על הממשלה. אני חושב שכן. טוב, תודה רבה, אבי, כל הכבוד. נגיד לך מה, עודד. כן. אם היו, אתה יודע, אנחנו שומעים אאודי כזאת, אאודי כזאת. כן. הבת שלי, אדל, דוד, מאוד אוהבת את איציק הליצן, אז רצינו לפרוס, למסור דש לאיציק. בשור לה, אתה אבתי. עשינו את זה. כן, אפשר לזרוק, תודה. תודה רבה לכם. אתה יודע, אנחנו שומעים כל הזמן אאודי כזאת, אאודי כזאת, שומרים כאלה, שיפוץ כזה. בכסף הזה, אם הם היו חלקים אותו לאומני ילדים ונותנים לכל אחד, סתם דוגמה, סכום, קחו, כל אחד מקבל 50,000 שקלים לכמה חודשים. אנחנו נתחשבן איתכם אחר כך, אל תדאגו. במיסים, בדוח השנתי, נתחשבן. אתה יודע מה זה לחלק 50,000 שקל עכשיו ל-200,000 איש? אנחנו, הם התחשבנו איתנו אחר כך. מה זה 200,000 שקל? מה זה, כאילו, הכסף הזה לעומת כל הסכומים שמדברים בממשלה? אז למה שני האודי כאלה? קנה האודי אחד. אתה יודע, במחיר האודי אחד, כמה משפחות אתה מאכיל? כמה אנשים אתה נותן להם לצוף על פני המים בתקופה הזאת? אז אתה אומר, לעזור לאומנים, מענקים, וכמובן לפתוח לאט לאט את החיים השגרתיים, ולהחזיר אותנו לעבודה. ואני מדבר כאן בשמם של כל חבריי, מפעילי יום ההולדת, הקוסמים, המנטליסטים, הסטנדאפיסטים, התפאורנים, המאפרות, אנשי הסאונד, כל מי שעובד בתעשייה הזאת שיושב בבית. שקיבלו מכה חזקה מאוד. מכה חזקה, כן. כן, גם כן. אנשים שאנחנו לא רואים אותם, כי הם אחרי הקלעים, כל התפאורנים, אנשי הסאונד, הנהגים שמביאו נכון, אותם לעבוד. מי כמוך יודע איזה, כמה אנשים עומדים, כשאתה עומד בפרונט של הבמה, כמה בבק אנשים נמצאים. נכון. שזאת נכון. הפרנסה שלהם. טוב. אז נקווה ונתפלל לימים טובים יותר. אז אני עכשיו נוסע חזרה הביתה, לישון איזה שעתיים, לפני משמרת לילה, הלילה. שאלה, כשיחזרו העופות, תמשיך למשמרת לילה? תמשיך עם התפקיד שלך החדש במוקד. לא יודע להגיד לך. אני בינתיים נהנה מזה גם. כן? כן, כן. זה עושה לי טוב. אני פתאום מוצא זמן בלילה, זאת אומרת, אני עושה סיור, אז יש לי קצת זמן, פתאום לראות סטנדאפ כזה. פתאום אני רואה דברים שתמיד רציתי להגיע אליהם ולא הצלחתי להגיע. 2 בלילה, 3 לפנות בוקר, 4 בבוקר. פתאום אני יושב, רואה דברים, וזה טוב, וזה כיף לי, ואני נהנה מזה. זאת אומרת, יש סיכוי שגם כשיחזרו קצת ההופעות, אם תוכל, תמשיך עם הסיורי לילה האלה. כן, כן. כחוויה, כן. כי משהו, התקופה, אני מרגיש שהתקופה הזאת הביאה לך משהו נוסף. עם כל הכאב והצער, קיבלת משהו ערכי. אבא שלי, זיכרונו לברכה, תמיד בא ואמר, בכל דבר רע, יש משהו טוב. יש משהו טוב. שלום לך. שנייה רגע. ואם תלמד להוציא את הטוב שברע, החיים שלך יהיו הרבה יותר טובים. אז אני בכל סיטואציה... מוציא את הטוב. מוציא את הטוב שברא. איך קוראים לך? שמי יוסי בר נחום. כן. יש לי לא רחוק מכאן, מסעדת קוביה. אוקיי. ואני רוצה להגיד רק דבר אחד. אנחנו בשלושה חודשים האחרונים, כולנו יודעים מה קורה לנו. כולנו סובלים. כולנו יודעים מה קורה במדינה הזאת. העצמאים, כולנו יוצאים להפגנות וכו'. יש בן אדם אחד שאחראי על כל המצב הזה, ואני רואה אותו אחראי על כל מה שקורה במדינה הזאת. ושמו זה ביבי נתניהו, במקרה הוא ראש הממשלה שלנו. תפסיקו לפזר האשמות, לא לשר האוצר, לא לאף אחד. ביבי מחליט, ביבי לא משחרר את הכסף, תודה רבה לכם. טוב, אוקיי, זה דעה, מותר להגיד דעות, בסדר גמור. כל אחד והדעה שלו. כן, צריך רק לזכור שביבי לא הביא את הנגיף הזה, כן? זה לא, הוא לא המציא אותו. בסדר, תשמע, אבל הוא, אתה יודע, הוא יכול לנווט לכיוונים כראש ממשלה, את חברי הממשלה, כן, נכון. ואני מקווה שחברי הממשלה באמת... אני בטוח שכולנו רוצים שהכלכלה תמשיך ותפרח. ישמעו את הזעקה שלנו. יש את הזעקה, וצריך למצוא את השביל הזהב בין ה... זה עושים מה שעושים כל הזמן, בין הבריאות לבין כמובן הצד הכלכלי, ולמצוא איך אפשר להמשיך לעבוד, להמשיך להרוויח, ועדיין לשמור על הבריאות. אתה יודע, מהאוטו לכאן, הגעתי, הרי הלכתי בתוך השוק, מהחנייה, כמה חיוכים אספתי בדרך של אנשים, ככה במרכז השוק פתאום אנשים, או, איציק הליצן, איציק הליצן. זה כיף. שווה הכל. כן, כן. אז איציק, אני אומר לך, אולי מאז יצא מתוק, גם הרווחת עבודה חדשה, תחזור עוד מעט מיד עכשיו להופיע כליצן. בעזרת השם. רק יזמין אותך יותר, ואתה יכול להגיד בסוף על הנכדים, חבר'ה, למדתי גם מהתקופה הזאת. אתה יודע מה, משפחות
יכולות לעזור לנו בזה שיזמין אותנו אליהם הביתה. הנה, אני עכשיו יצאתי עם דבר חדש שנקרא מופע בסלון. אה, יפה. מופע בסלון, ותזמינו אותי, את חבריי, קדימה. למופעים פרטיים. פרטיים, נעשה לכם שמח. יצא לכם הנחה גם, איציק. מחירי קורונה, מחירי זה, דברו איתנו. חבר'ה, מחירי קורונה, הביתה, איציק על הצד. אתכם, ונשמח ביחד. אז המופע של איציק אליצן, מופע בסלון. מחירי קורונה, חבר'ה, תנצלו. תכף זה ייגמר, זה יעלה הכפייה. המחיר יקפוץ, תקנו שנמוך. כן. עם ברכה, סתם. עם ברכה. עם ברכה שלא נשא. איציק, תודה רבה שהייתנו. בכיף, בכיף. תמשיך להמשיך אותה. אתה מקסים ואהוב. אנחנו אוהבים אותך. תמיד אתה יכול לבוא לפה, מתי שבא לך. מתי שבא לך. אני הייתי חייב להפתיע אותך. שמעתי שאתה פה. אמרתי, לפני שאני חוזר הביתה... אני פה עכשיו כל הזמן, תבוא תפתיע אותי כל יום. חוזרים לאולפן לפצת הפסקה בפרסומות, תחזרו, יש עוד הרבה הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו כאן בערוץ 20, שידור חי, כאן משוק מחנה יהודה בירושלים, כל העם, ובאמת, העם כאן מדבר ורוצה לדבר. ואני מור חיים, נכון? מור יוסף דוד. מור יוסף דוד, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? תדבר ככה למיקרופון, שישמעו אותך. בסדר, מה שלומך? בסדר, אז מור, תגיד לי, אתה עוסק בענף המלונאות. אני רוצה לשוחח על ענף המלונאות. קדימה. א', ענף המלונאות נפגע בצורה קשה מאוד. יש כ-40 אלף עובדים בענף הזה. אנחנו מגיעים למצב של עובדים שמגיעים לחרפת רעב, אין להם מה לאכול. הם נמצאים בחלט, עובד שמרוויח כ-7,500 שקל עם שעות נוספות שהוא עושה, כי זה מגזר מאוד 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 מוחלש. היום מקבל בתקופת הקורונה כ-4,000 שקל, לא משלמים לו את התנאים הסוציאליים, לא את הקרן השתלמות שלו. עובדים מסכנים שמגיעים לחרפת רעב, ואני לא רואה את האוצר מתייחס לעובדים האלה, לצערי. אני נמצא בענף הזה, ובמעטפת שלו יש עוד עשרות עובדים, עשרות אלפי עובדים, במעגל שגם הם אין להם פרנסה כרגע. הממשלה הייתה צריכה, במקום לתת לעובדים חלט, לתת את הכסף ישירות למלון שיעסיק את העובד, שיעסיק אותנו. זה אבסורד מה שקורה. אבל לא בקהל למלון. הבתי מלון סגורים כרגע, אבל גם הבתי מלון שנפתחים, לא משתלם להם לפתוח מבחינה כלכלית. אומרים לנו איך נעסיק את העובדים מבחינה כלכלית, לא שווה לפתוח. אבל אנשים רוצים לבוא למלון עכשיו? יש לך בכלל אפשרות להזמין אנשים שיבואו בכלל? יש בתי מלון שמתעסקים בנושא של משבר, שעובדים תחת המעטה של משבר הקורונה. וכמובן, שאלה היא, צריך להחזיר עובדים חזרה למשק, 40 אלף עובדים. בירושלים המצב קשה ביותר. כל הבתי מלון העקרותיים, כמו קינג דיוויד, ממילה, מצודה דוד, וולדוף אסטוריה, סגורים. באמת? הם לא פתוחים. ממילא עכשיו סגור? בגלל שהשמיים סגורים, ורוב התיירים שמגיעים, הם מגיעים לבתי מלון האלה. לכן, לדעתי, לא נעשה שום דבר בנושא של העובדים האלה. וזה בעיה שצריך להציף אותה כלפי מעלה. איך זה משפיע עליך? בוא נספר קצת על עצמך. זה משפיע בעבודה היומיומית של העובדים בענף הזה, ואני חשוף גם לנושא הזה. אמרתי לך, יש עובדים שאין להם מה לאכול, ואין מי שיעזור להם. והם הלוואה, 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 כבר הבנק אומר, "אופ, יש מסגרות שנותנים הלוואה, מאיפה אתה תחזיר את זה? אתה לא מספיק מקבל הכנסה." למרות שיש השתדלויות של הבנקים, אבל זה נקודתי ותו לא. יש לך איזה פתרון? יש לי פתרון. כמו שהממשלה הכניסה את העובדים למשבר הזה, צריך לתת להם יחס מיוחד. לא יכול להיות ששאר המשק מתחיל להתקדם ולהיפתח, והנושא של הבתי מלון, גם אם הוא נפתח, אבל העובדים לא חוזרים למעגל העבודה, אנחנו לא חוזרים למעגל העבודה. אז איפה נחזור? מה יהיה? כן, בסדר גמור, אני אקבל את זה אחד דברים, דברים יפים וחשובים, אקבל שהם נאמרו. אתה רוצה להגיד משהו, אדוני? כן. בוא, תכנס, תדבר איתם, אתה יכול לשבת פה. כן, איך קוראים לך? אני יהודה מתל אביב. מה אתה עושה בירושלים אז? אני באתי, את האמת, באתי בגלל הקורונה, או פה לחפש מלון לנוח. הנה, בבקשה. וקוראים במחירים פה, באתי מתל אביב. כן, הם רוצים שלמדויה. תגיד לי איזה מלון אתה רואה, איזה מלון. אני אסדר לך במלון היום, בירושלים שאני עובד בו, 600 שקל ללילה וגם 500 שקל. 1,500. אז אני מבקש, מלון המלכים,
בירושלים, שאנחנו 500 שקל ללילה. מלון טוב? מלון עם בעל 5 כוכבים. אני אסדר לך עכשיו. תסתכל בבוקינג. בבוקינג. מלון עם בעל 1,000 שקל, מלון 5 כוכבים קלאס. אמרת 500? לא, אמרתי מלון המלכים 500. לא, זה עם בעל, זה מלון אחר. אני אתן לך רמות. חביבי, יש מלון, אתה יודע, מאלף עד מה שאתה רוצה. אז מלון 5 כוכבים, 500 שקל? מלון עם בעל 5 כוכבים קלאס. היום בבוקינג ב-1,000 שקל. כמה הוא בדרך כלל? כמה בלפני הקורונה? $500, $450. זה 2,000 שקל. מעל, מעל. אז קודם כל לא באתי להתנגח. לא, נשמה, אני מקרה, אני הצבתי את התחום. חיפשתי... אתה רוצה, אני אשב איתך, אני אסדר לך גם. אשתי פה, חיפשנו... אני אסדר לך. זה מחיר מצחיק, חיפשנו פה איזה מחיר... זה לא מדויק, אדוני. אז אני יכול להוסיף... עכשיו הוא יכול לעזור לך. עודד, אני יכול להוסיף... יעזור לך ב-500 שקל. עודד, אני יכול להוסיף שהמלונאים והמלונות שנפתחו במחירי רצפה. יש בקינג דיוויד, איפה שטראמפ היה, איפה שטראמפ היה, תראו פרסום בשבוע הבא, 2,000 שקל לסופש בקינג דיוויד. כמה זה שישי שבת? סופש. לזוג. לזוג. קינג דיוויד אני מדבר איתך, הטופ של הטופ, שאיפה שטראמפ ואובמה היו. אז אני אומר לך, המלונאים, ובמיוחד בירושלים, המחירים הם ברצפה. יאללה, אז בואו, אז בואו לירושלים, בואו לירושלים, בואו לירושלים, ואני אסדר לך, אני אסדר לך. אני אשלח אותך. והוא שלח אותי למקום, אני אשלח אותך, עכשיו אתה תשב איתי, אני אשלח אותך, תגיד לי איזה מלון אתה רוצה. עכשיו אני רוצה מסעדה גם לאכול. גם זה הוא יסדר לך. גם זה הוא יסדר לך. אני נולדתי בשוק, אני לשמחתי נולדתי בשוק מחנה יהודה, פה. מעבר לכביש, ליד רחמו. תן לו מסעדה, מלון חמישה כוכבים. רחמו, אותנטי, פה מצד שמאל. מי זה יש לך? בטח, בוא, איפה אשתו? בואי, בואי, בואי. איזה מסעדה אתה רוצה? תגיד לי מה, אני אשלח אותך. איזה חום? במלכות המטבח. מלכות המטבח, מה שלומך? כל הכבוד. זה צריך לשלחת למחנה יהודה. מחנה יהודה, ועכשיו למלון. זה לא קשר, איך אני ואתה עם כיפה. לא, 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 כיפה שלא קשר, אל תשלח אותך. זה מחנה יהודה. אז לא, אני אשלח אותך למשהו גורמה, משהו גורמה שזה בזמן סביר. חברים, 100%, תשבו, דבר איתו, מלון ומסעדה, קדימה. חבר'ה, השורה התחתונה, הבתי מלון עכשיו במחירי רצפה, אפשר לנצל בירושלים, מלונות 5 כוכבים, הכי יפים שיש, שבימים רגילים עולים 3,000-4,000 שקל, בזיל הזול. מה יש, אדוני, שואל משהו, בוא קרב. אתה רוצה לשאול משהו? כן. אני שמי יצחק אליהו. אני רוצה לדבר דווקא על החוק שחברת כנסת מטעם הליכוד רוצה לחוקק אותו, וזה אלימות שכל גבר אלים ילך עם הזיכון. אני רוצה להבהיר מכאן, אני נגד אלימות כלשהי, פיזית, כלכלית, מינית, וכל שכן אדם שמאיים ברצח. אבל לא ייתכן דבר כזה שעשו איפה ואיפה בין גברים לנשים. לא חסר שיש נשים. אם האישה היא האישה, היא אלימה עוד יותר גרוע. ואם האישה לא רק אלימה, בדברים אחרים. פריך התקבלו. 100%. גבר, הוא צריך לדעת את המקום. אין כמו התורה הקדושה, שהיא נותנת לנו הוראות איך לכבד את האישה. ולא ייתכן כל צעקה של אישה, או כל דבר של אישה בבית המשפט או משהו, יבוא ויתפסו את הגבר או דברים כאלו. 100%, אנחנו קיבלנו את הדברים. דבר אחד אני רוצה להוסיף כאן. אני מבקש בקשה... לפנות לראש ממשלת ישראל, למען השם, אנא ממך, התחלת עם הפרשה של ילדי תימן, מזרח והבלקן, תמשיך לפעול להמשך החקירה הזאת. לא ייתכן שרוטפים אותנו ורוטפים את הליכוד, רוטפים את כל החבר'ה שאומרים ימניים. Okay. איפה האנשים האלו שחטאו בילדים? אוקיי, תודה רבה. ערוץ 20, אין! אין כמו בועז גולן, אין כמו בועז גולן. אני אמסור לו. טוב, רבותיי, אתה רוצה שאני אגיב לאלימות? מה שהוא אמר, אני גם יש לי מה להגיד בנושא. תגיד. אני דווקא בנושא של האדון דיבר לגבי אלימות, אני חושב שצריך להיות לגבר מכה אזיק כפול בשני הרגליים ובשני הידיים. רמת האלימות גואה, אנשים, נשים נרצחות במדינת ישראל, ובשנה הזאת בפרט, צריך לשים אותם מאחורי סורג ובריח ומהר מאוד. יפה מאוד. כל מילה בסלע. אנחנו צריכים לעשות הפסקה קצרה וללכת קצת לפרסמות. אנחנו נהיה כאן, נמשיך עם כל העם, עם כל האש והגופרית שיש כאן באוויר. אנחנו רוצים להביא לכם אותם עד הבית, אז זה חשוב. יש פה עוד הרבה אנשים רוצים לדבר, ואנשים יקרים, אז תהיו איתנו, אל תלכו לשום מקום, הפסקה וחוזרים.
אנחנו כאן, ערוץ 20, שידור חי, כל העם, באמת כל העם, אמיתי, לא, לא מסודר, לא ערוך, לא ספונטני, יפה מאוד, ספונטני, אמיתי לגמרי, לא תיקנו, לא ערכנו, לא שיפצנו, מביאים את הקולות האמיתיים מהזעקה, הזעקה זועקת של העם. אני כאן איתך, רחלי, מה שלומך? הודו להשם. כי טוב, כי לעולם חסדו. טוב, כי לעולם חסדו. איזה יופי. מה עושה רחלי? אני באתי לחגוג בר מצווה של, של הנכד שלי בכותל. כל הכבוד. שתבר שמו, שזכיתי לזה. כל הכבוד, שגם אני אזכה, תברכי אותי. אמן, בעזרת השם, שתזכה. לנכד ולנינים גם. אמן, יש לי נינים עכשיו, נו, אוקיי. שתזכה לחתן את כולם. אמן. מה, ומה נכדים. עושה? מה עושה בחיים? אני חשבת שכר בחירה בחברת מוריה במפרץ חיפה. שבעל הבית שלי זה שמואל שרביט, הוא אדם, איש צנוע וענב. אוקיי. כל המגמה שלו, מאז שאני עובדת שם, זה רק לעזור לעובדים, לתמוך בעובדים. ברוך השם. הרעות של החברה. ברוך השם. האיכות של החברה, הניקיון באיכות ורמה מקצועית גבוהה מאוד. ואני מתעסקת בשכר כבר מעל 40 שנה, מראשון למרץ 79, ואני עוד לא ראיתי חברה שדואגת לעובדים כמו חברת מוריה בארץ ישראל. יופי, כל הכבוד. אני מאוד מאוד משבחת אבל לבית שלי. בצדק, ואת הסגל המקצועי שעומדים מאחורה. נמסור לו, תגידי לי רחלי, מה את אומרת, יהיו בחירות? בעזרת השם, מהר, כמה שיותר מהר. למה בחירות? זה ממשלת פח. כך את חושבת? כן, מי צריך שר המשפטים כזה? את רוצה שכאילו יהיה פעם ואז יהיה לנו... צריך שר המשפטים כמו אמיר אוחנה. כן, להזהיר את זה. זאת אומרת שאם יהיו בחירות לא אכפת לך עוד פעם. לא אכפת לי, בעזרת השם, שרק יהיה ימין יותר חזק, שכל הימין יצא להצביע. כן, ואז יהיה בסדר? בטח, שיהיה לנו כוח בתוך הממשלה. כן, כי עכשיו אין כוח מספיק לדעתך? אין כוח מספיק לימין. הימין צריך להתחזק, וכל העם צריך לצאת ולהצביע. כולם, כולנו, לא רק לדבר. לא רק בפייסבוק ובסמסים. צריך לצאת ולהצביע, זה הכוח ועכשיו, שלנו. ועכשיו בחירות, זה הוצאה גדולה, לא חבל? הוצאה גדולה, גם ככה יש לנו הרבה בלגן. לא, אין צורך בבחירות. לא? אין צורך בעזרת השם. ביבי הולך, לא, לא מרגישים שהוא קצת רוצה, לא? אין איזה... תקציב, היה איזה רמז כזה. לא, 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 אני חושב שאין צורך בבחירות. במה יש צורך עכשיו? מיותרות. עכשיו צריך רק לחזור לחיים? לחזק את המשק. לחזק את המשק. לחזק את המשק ולהעיף את כל האלה עם בעלי מזימות הרבה במדינה. לאחד את העם. ברוך השם. מה עם הרכבת? הרבה שנים התחילה הרכבת. את בעד שיהיה רכבת? אני יודעת, אני לא יודעת מה מצב הקורונה בארץ. אני רוצה רק... עליתי לשידור בגלל החברה שאני עובדת בה. ברור, זה מגיע. מה את אומר על הרכבת? זה טוב שפותחים את הרכבת? אני חושב שטוב. שלא ידבקו. כן, שישמרו את הנהלים של משרד הבריאות, יקפידו. איך קוראים לך? יצחק. יצחק, תודה רבה לך. לך, רחלי, תודה רבה על הכל. תודה רבה לך, עודד מנשה. תודה, תודה רבה. ואין כמו ערוץ 20. כן, בטח, ברור. וכן, תתחזקו, אמן. וכן, יש כוח לכם. יש לנו פה את ריקה, בגלל מכירה אותה, היא ריקה, מכירה את ריקה? אותה, כן. בואי, שבי ריקה. בואי. ריקה הגיעה לשוק במקרה. שבת אנחנו... יפה ומבורכת אמן. לכל עם ישראל. וכל הימין שיתחזק אמן, ויעלה. אמן. כל העם צריך לצאת ולהצביע בבחירות הבאות. כולן, לא רק הימין, שכולם יצביעו. לרסק את השמאל, לרסק את השמאל. חס ושלא מרסקים אף אחד. אנחנו עם אחד בלב אחד. עם אחד בלב אחד? כולם. להעיף את כל ה... לא, לא, לא. לא מעיפים, אנחנו נורא כואבים. בואי, ריקה, בואי שבי. בואי שבי, מה שלומך, ריקה הצדיקה? מה את עושה בשוק, ריקה? מה אני עושה בשוק? זה המקרר שלי. אני גרה 2 מטר מפה. אין יום שאני לא נמצאת בשוק לפחות פעם או פעמיים. ויש, מה, ויש יש פה איזה משהו ספציפי או שאני יודע? אז קודם כל, קודם כל יש לנו מסעדה פה בשוק של בעלי, נקראת קרייב, ממש ברחוב פה ליד, אולי תבוא לאיזה סלט קטן. איך קוראים לה מסעדה? קרייב. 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 כשר? כשר מאוד. אם כשר אני בא. אמנם יש שם צ'יזבורגרים, אבל כשרים, על בסיס הטבעוני. אה, כי הבשר הוא לא בשר. לא, הבשר הוא בשר, הגבינה היא גבינה טבעונית. אה, יפה. ויש בייקון שזה גם, זה בייקון מתעלה. מתעלה. מה זה אומר? כל כשר. זה צורה של בישול. בייקון, חושבים שזה חלק של בשר, אבל באמת זה סוג של בישול. אוקיי. בכל מקרה, אתה מוזמן לבוא, אוכל מטורף. אם זה כשר ויש תעודה, אני שם. תגידי לי, מה קורה פה? מה, יש פה איזו אווירה חזקה היום, נכון? אנשים מתעונים. אז קודם כל, איזה כיף. כיף לראות שקצת מתעורר פה. אני הייתי פה כל תקופת הקורונה, באתי כל יום, הכל היה פה ריק, ריק, ריק. אין פה אף אחד. נכון. זה ממש עצוב.
ולאט לאט, תראה, כבר מתחילים לבוא אנשים שזה כיף. אמנם לא בדיוק כמו שתמיד, תראה, יש לנו מסעדה פה, אמרתי לך, ורביעי חמישי עכשיו עושים משהו מאוד יפה, לא יודעת אם אתה יודע, שסוגרים את כל הרחובות, גם את אגריפס, גם את הדקל, לרכבים. בעצם רוצים ליצור כזה מדרחוב עם מקומות יותר פתוחים לבילוי. אבל עדיין אנשים לא יוצאים כל כך הרבה, עדיין קצת חלש. המסעדה שלך עובדת? המסעדה שלי עובדת, אבל לא כמו תמיד. פחות קצת. פחות, ברור, פחות. והיא הייתה סגורה 3 חודשים? זהו, היא לא הייתה סגורה, עבדנו על משלוחים. ברוך השם. עשינו משלוחים, שזה הלך ברוך השם. אבל אתה יודע, אנחנו צריכים שכולם יניעו את הכלכלה קדימה, שאנשים יצאו, שאנשים, בסך הכל, אם כל אחד יוציא וישלם ו... נחזור למה שהיינו קודם. אני מאחל לך הצלחה, אני אבוא בלי נר למסעדה שלך ונאכל את כל הטעמים הכשרים שלך, ותמשיכי להיות כאן במסוג, נבוא לפה עוד הרבה פעמים, ותמיד עם אור שלם, ותמיד שמחה ומהירה, ואולי דרכך נעיף את הקורונה. אמן. אמן. אנחנו חוזרים עכשיו להלל, שנמצא עדיין בשוק איתי פה, מטייל בין הדוכנים, ויש לו גם הרבה אנשים מעניינים. הלל, השידור שלך, בבקשה. שלום עודד, אנחנו כאן עכשיו בשוק העיראקי. השוק הצער, ככה מכנים אותו הירושלמים הוותיקים. הצלילים כאן מסקסופון התחלפו לנעימות יווניות, לפעמים שירים מפעם, מתקופת קום המדינה, באמת שמרגש. אני מרגיש אישית שחזרתי לילדות. וכבר אנחנו רוצים פה לדבר עם אחד האנשים הוותיקים ביותר בשוק מחנה יהודה, עם דני. דני, מה שלומך? תודה רבה, בסדר גמור. איך ההוואי בשוק? זה משהו שמתמכרים אליו, נכון? זה משהו שמתמכרים אליו, והעובדה היא שאני כאן כרגע, אני בן 75. אני מילדות, הייתי עוזר לאמא שלי בקניות, ומאז אותו היום, עד היום, אני מכור לשוק. כל אלה שמנסים לשכנע אותי בסופרים יותר זול ויותר, אני לא רוצה ללכת לשוק. למה דווקא כאן ולא בסופרים? יש כאלה שטוענים יותר נקי, יותר מסודר, אפילו יש כאלה שאומרים יותר זול. כאן הסחורה הטריה ביותר, המובחרת ביותר, אין להשיג באף מקום מה שניתן להשיג במחנה יהודה. יש גם מה שנקרא אולי חוויית קנייה? חוויית קנייה בעיקר, זאת החוויה, אבל אין, על השוק הזה אין. מבחינת הטיב, תראה, תצלם ימינה, שמאלה, אין לך סחורה כזאת באף מקום בירושלים. דני, אני רוצה לשאול אותך, מה דעתך על מה שקורה כרגע בבית המשפט העליון שלנו, לרבות עניין היועץ המשפטי מנדלבליט? שמעת על הדברים? כן, שמעתי על כך. בית המשפט העליון, הוא רוצה להיות המנהיג של המדינה והקובע עבור המדינה. הוא לא לוקח בחשבון שהוא צריך להיות פעם אובייקטיבי. כל השמאלנים בבית המשפט העליון, צריך להפסיק עם זה. מה עם השופט נועם סולברג, שהוא בן הציונות הדתית? הוא טוען שהוא, או יותר נכון מקורביו טוענים שהוא לא שמאלני. אולי במיעוט, והוא לא קובע שום דבר. עובדה שאם יושבים 11 שופטי בית המשפט העליון ואחד יוצא חריג, אז הוא לא קובע. הרוב של בית המשפט היום, בהנהגת השופט ברק, הוא קלקל את בית המשפט. הוא עשה את מה שעשה היום, וכולם אחריו. עד שלא יהיה חוק או פסגת ההתגברות, אנחנו לא ננוח על זרי הדפנה. לא ננוח. אנחנו נהיה בצרות. כל דבר שבית המשפט הזה רואה לעיניו, כולם שמאלנים, את הכל מבטלים. דניאל, תודה רבה ששוחחת איתם. שלום לך, שבת שלום. הכל טוב. יפה, ואנחנו ממשיכים כאן בסיור המיוחד שלנו בשוק מחנה יהודה. ושלום, אדוני. אני רואה אותך מחכה לנו כאן בחיוך. אי אפשר לפסוח על פניך. צהריים טובים, למי אנחנו אומרים? ידידיה אברשימי. ידידיה אברשימי, שם מיוחד. אתה ירושלמי? כן. והיום הגעת כאן לקניות או לעבודה? אני באתי מפרס. יפה. עכשיו אני ישראלי, 65 שנה, 66 שנה אני פה. ומה מביא אותך לשוק מחנה יהודה היום? אתה עובד כאן או שאתה קונה? בא קצת לטייל. פעם הייתי עובד קצת כאן, פה ושם. לפני הרבה שנים. תגיד לי, ידידיה, מה אתה חושב על מה שכרגע מתנהל במדינת ישראל? מה אתה חושב על ההתמודדות שלנו עם התפרצות נגיף הקורונה? כולם צריכים לשים מסכה, זה דבר אחד.
זה מיועד לכולם. זה לא רק לי או לך או לאחר. אולי לך יש את זה חלילה וחז, או לאחר יש את זה, והוא יכול להדביק אותך ואותי כאחד. אז לכן צריך לשים את המסכה, זה לכל אופן מניע את כל הבלגן הזה. ומה אתה חושב על התנהלות המדינה? הם מספיק אוכפים את ההנחיות? הם מספיק עוזרים לציבור לשמור על הבריאות שלו עם הנהלים שלהם? למה אתה הולך רחוק? כמה פעמים העיר את זה ראש הממשלה על הדבר הזה? ויש יותר טוב מהראש הממשלה הזה שהיה? אבל חוץ מהערות גם צריך לאכוף. אבל לא מושמעים האם... אנחנו יודעים שאסור לנסוע מהר ברכב שלנו, אבל יש גם שוטרי תנועה שאוכפים את זה. אז העם הוא אשם, לא הממשלה כלשהי. אז מבחינתך הממשלה מתנהלת טוב, האזרחים פחות. בדיוק. ודבר שני, אין כמו ראש הממשלה שלנו, שאומרים על המשפטים שלו וכל הדברים האלה. תגיד לי, מה עם רבין, שהיה ראש ממשלה? אתה מדבר על פרשת הדולרים. נו, דולרי, וויסקי. לכאורה, לכאורה. סיגרים. בסופו של דבר... לא לקח. ידידיה. לא לקח. אחרי מות קדושים אמור, אבל בוא נדבר באמת על הסוגיה המשפטית של ראש הממשלה. אתה חושב שהוא יצא זכאי מכל התיקים? הוא צריך לצאת גם זכאי. למה? הוא עשה למען המדינה הרבה מאוד. אז בעצם בגלל המעלות החיוביות והפעילות החיובית שלו למדינת ישראל צריך לוותר. אם הוא עשה טעות כלשהי, לא צריך לעשות מזה מהומה גדולה. קח לך את רבין, כל ה... או פרס. מה אלה? כל אלה שחטו את כולם פה, שאנחנו עבדנו בבניין, לקחו לנו את הכסף. אתה אומר שבעצם אם בעבר היו דברים פחות טובים, אז גם היום אפשר להעלים עין. היום הרבה יותר טוב מאשר היה מלפני כן. בזה אני מסכים איתך. תודה רבה, שוחחת איתנו, ושיהיה שבת שלום. כל טוב ושיהיה שבת שלום לכל עמנו ישראל. תודה רבה. אנחנו ממשיכים בטיול שלנו. אתה גם זמר. לא אמרת לנו שאתה גם זמר, זה יפה מאוד. וצהריים טובים, עכשיו אנחנו פה עם הלקוחה הבאה של שוק מחנה יהודה. שלום למי? שלום, לאביבה. אביבה, מה שלומך היום? בסדר. את ככה באמצע הקניות, אנחנו תופסים אותך עם סלים, לא נעכב אותך יותר מדי. אוהבת את שוק מחנה יהודה? אני מטורפת עליו. אנחנו עברנו ממודיעין לירושלים. בצל הקורונה, לא היה פשוט. איך עבר עליכם משבר הקורונה? לא היה פשוט לנו, לא ראינו את הילדים, לא ראינו את הנכדים, הכל היה שומם, העסקים היו. זה לא היה פשוט, וצלחנו את זה. אז זה מאחוריכם כבר? אני מקווה מאוד. יפה. ואת מרוצה מה שקורה במדינה? רגע, שוחחנו כאן עם ידידיה שאמר שהוא מאוד אוהב את ראש ממשלת ישראל וחושב שהוא עובד בצורה מצוינת. את מסכימה איתו? האמת היא שאני א-פוליטית כזאת. א-פוליטית. אני נורא רוצה שיהיה נורא טוב לעסקים ולאנשים, ומאוד כואב לי מה שקורה עכשיו במדינה עם העסקים ושהם קורסים, ומאוד הייתי רוצה שביבי ייתן מענה לזה, כי באמת העם אוהב אותו, והייתי רוצה שהוא ילך לקראת זה ויבין גם את... מה הוא יכול אולי לעשות יותר ממה שהוא עושה עד היום? אני חושבת שיש לו את הרבה משאבים להיערך לזה ולעזור לעסקים הקטנים והבינוניים, הקטנים שקורסים. זה מאוד כואב לי לראות את זה. בעזרת השם יהיה בסדר. שבת שלום שיהיה לך. רגע, אני מאמינה שיש לו הרבה כוח והוא יכול לעשות את זה. אז אני ממש מקווה שכן. בעזרת השם, שבת שלום לכם. תודה רבה. אנחנו ממשיכים בטיול שלנו בשוק, ואנחנו כאן עכשיו מגיעים לאזור של מסעדה מאוד מאוד ותיקה, מסעדה שנוצרה כבר בשנת 1952 כאן בשוק מחנה יהודה, ואנחנו רואים כאן את הסועדים מחייכים ואוכלים מהמטעמים העממיים, ויש כאן גם את הבית קפה המאוד מאוד ותיק, שנמצאים כאן מוותיקי ירושלים. בואו נראה, אולי ככה מישהו מהם ירצה לשוחח איתנו. משה, הצהריים מתקרב אלינו. צהריים טובים, מה שלומכם, חברים? איך הולך משחק השש-בש? מי מוביל בטורניר עד כה? אתה אלוף? מה שמך, אדוני? חנן פרץ. חנן פרץ. בכמה אתה מוביל, שנדע כאילו על מה אנחנו מדברים? מה הפער? רגע, אני בא אליך, אמרת פה איזשהו משפט מעניין שאני מסכים איתו. כן, מה אמרת, אדוני?
שבועז גולן הוא המוביל. בועז גולן מוביל במה? בששבש? בכל. אפשר להזמין אותו פה לטורניר ביחד איתכם? תמיד הוא יהיה בכיף איתנו. יפה, יפה. אתה מוכן להתמודדות מול חנן? אתה תנצח אותו? את חנן לא, הוא תלמיד שלי, הוא תמיד... הוא כרגע מלך הששבש, אף אחד פה לא מתעלה עליו. חנן, מה יש לך להגיב על הדברים? זה באמת נכון או שהם מפארים לחינם? זה אימונים של הרבה שנים. ששבש זה לא מזל? זה לא עניין של קוביות? גם מזל וגם ידע. תן לנו איזה טיפ של אלופים, לסגור או לאכול וכמה שיותר? לעשות מלכודות, מלכודות, לתן לו לאכול אחד נגיד ולאכול אותו פעמיים. ולחכות לו בסיבוב. בדיוק. טוב, אנחנו פה נמשיך ונתעדכן, אנחנו נראה אם גם הפעם אתה תנצח. האם היום יש שפטל? זאת שאלה, אני חושב שלא. הוא בדרך כלל מגיע לנו בימים ראשון ושלישי, אבל אנחנו נבדוק את זה בשבילך. אז טורניר הששבש פה בהחלט בעיצומו. יש כאן חילוקי דעות ואנשים שאוהבים את בועז גולן. איזה כיף, גם אני אוהב מאוד את בועז גולן. עודד, אנחנו מחזירים חזרה את השידור אליך. כמה כיף פה. צריכים לבוא יותר לשוק מחנה יהודה מכל קצוות הארץ וגם מכל קצוות תבל. מקום מיוחד במינו. עד כאן, עודד. אנחנו כאן, ערוץ 20, רבותיי, בגורמה של התבלינים של פרק. מה שלומך, אהרון? מה קורה? בסדר, ברוך השם. מה אתה מוכר פה בקורונה, תגיד לי, מה? את האמת לא קל בתקופה הזאת. השוק עדיין לא חזר לפעולה. אפילו כמעט, אפשר להגיד שכל השבוע הוא די חלש. רק סופי שבוע, נגיד חמישי ושישי, עוד יש עבודה, חצי ממה שהיה לפני הקורונה, אבל עדיין יותר טוב מכל השבוע. תבלינים צריכים, אתה צריך תבלינים פה. יש פה גורמי של תבלינים. מה, לא קונים תבלינים לשבת? בטח שקונים, אבל אני חושב שאנשים די מחושבים כרגע עם הכסף, כי לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אם יהיה סבב ב' או לא. אז אנשים מעדיפים לקנות בדיוק מה שצריך, ודי מוגבלים בקניות, לא יותר משוחררים כמו שהיה לפני הקורונה. מה אתה אומר, יהיה סבב ב'? כבר יהיה סבב ב'. אני חושב שזה תלוי הרבה הרבה בציבור, אבל בקצב של העלייה שמתחיל לעלות כל יום, אני מאמין שיהיה ערים שעשו עליהם סגר. תגיד לי, אבל כשאדם קונה עכשיו ואתה לוקח לו תבלינים, זה, איך הוא לא מפחד שזה לא נבהל מכל המגע האישי הזה? את האמת שהחנות שלנו פה ובכללי כל פרק אנחנו די שומרים על סטריליות ורמה גבוהה של היגיינה. אתה רואה כל התבלינים למשל, הכל סגור בצנצנות, או שהכל ארוז פה בקופסאות מאוד יפות ומרשימות. ונכון מאוד, הרבה אנשים באים אלינו בגלל זה, בגלל שאנחנו די מקפידים על ניקיון וכוזה והכל סגור. ועדיין לא חוזרים למה שהיינו לפני הקורונה. מה אתה אומר? אתה מזמין את האנשים שיבואו ויקנו, לא לפחד, הכל מסודר, הכל עם היגיינה, עם הדוג, יאללה, קדימה, חוזרים לשגרה. אני אומר לכולם לבוא, כמובן לשמור על כללי הזהירות שהמדינה ומשרד הבריאות אמרו, לבוא, ליהנות מהחנות החדשה שלנו, חנות מאוד יפה, מציעים את כל סוגי התבלינים ברמה הכי גבוהה, ללא גלוטן, ללא מונוסודיום, כל התערובות לאורז גם, הכל ללא גלוטן וללא מונוסודיום, ללא חומר משמר, הכל ברמה הכי גבוהה, וכמובן שמן זית מעולה. שמן זית מעולה. ככה, קומי, תשתה, זה יעזור לך. אתה רוצה להגיד איזה מזל טוב, אמרת לאיזה מישהו? אז תגיד. כן, היום יש לנכד של הבעל הבית, בר מצווה. אנחנו מוסרים לו מזל טוב ומאחלים לו הרבה נחת מכל המשפחה. וכמובן, גם העובדים מוסרים לו כולם מזל טוב ושיהיה רק הצלחה. מה השם של הנכד? לא יודע. מה השם של הסבא? חיים. חיים. אני מפרק פה על זה. מזל טוב לך, תמשיך, אל תפחדו. עשו לוחות ידיים, אוי ואבוי, אוי ואבוי. נשטוף את זה מהר. טוב, נשים בל... אני אומר אבל שלכל כדור יש כתובת. בסדר. שלא תלוי בנו. שיהיה טוב, ושתמשיכו למכור, ואל תדאג, הכל יחזור לסוף. תחשוב טוב, יהיה טוב. בוא נמשיך, בוא נראה, יש פה הרבה חנויות. רגע. מה שלומך? קדימה, בואו נלך קדימה. מה? לא, הכל טוב, מה שלומך? יש פה שוטרים, תשמע, תסתבך. קדימה. בואו נמשיך קדימה, רבותיי, יש פה הרבה דברים מעניינים.
מה קורה? שלום לך, אדוני, כל הכבוד. שבת שלום, מה קורה? בסדר, אתה מגיע. זה קניות לשבת? ברור, רק לכבוד שבת קודש. לא מפחד פה במלגן לקנות? השם, בראש שם, השם ישמור אותנו. השם ישמור, ישומר, שומר. כל הכבוד. תישאר כוח גם לך, כל הכבוד. מה קורה, חברים? מה מוכרים? פאניקה פה, כולם. יש משהו למכור היום? אתה לא רוצה? בוא. עכשיו. מה אתה מוכר לנו? אני בשר, אתה זה, גיא... עודד ומנשה. נכון, מה שלומך? הכל, בשר, בשר הכל קשר? הכל קשר, כן, ודאי. איך הקניות, איך המחירות? המחירות ירדו עכשיו ב-50% בגלל המצב של הקורונה. מה צריך לעשות עכשיו? להגיד להם לצאת החוצה, לגמור עם הסיפור הזה, לא? או שאנשים מפחדים, מה אתה אומר? לא שאנשים מפחדים, האנשים, המצב הכלכלי שלהם קשה מאוד. הם לא קונים? אין להם כסף. אנשים הרבה חובות, אין להם כסף. מה הם קונים קצת? אתה עושה להם הנחות? מה קורה? הם קונים קצת, הם, מה נגיד לך, הם נתקעו. המון אנשים נתקעו, אין להם כסף. לא יודע איך להסביר את זה, אני מקווה שלא יהיה גל שני, ואני רואה המצב, האנשים לא שומרים על עצמם. אם יש גל שני, זה התרסקות כבר של הכלכלה. כל המשק הישראלי, אני חושב, התרסק. אסור, לא, אין אופציה של לסגור את זה עוד פעם. סגר נוסף, כמו שהיה פעם קודמת, יחסל פה את הכל. לא, המדינה היום דואגת שאנשים ימותו ולא יהיה אכפת להם המצב. העיקר שהם לא יצטרכו לתת עוד כסף. זה מה שמעניין אותם. בוא נקווה שלא ימותו, יחיו ויקנו. שבת שלום. כל טוב עודד. שבת שלום. רק שיחיו ויקנו, שיהיו בריאים כולם. מה קורה, יקירי? מה חדש? אתה מוכר בשר? אני עובד בבשר. הוא גם מוכר בשר, אז מה, אתה מוכר גם בשר? מה היה? בשר שניים? כן, מה יכול להיות? פרנסה ביד השמיים, אחי. אתה מפרגן לו שימכור? וואלה, ככה, ככה. למה ככה, ככה? מה נגיד לך? אני מבין שכל קולגה ככה מקנה לך... אני תבוא. לא זה קולגה, זה מילה רומנית. אומר לו, תבוא, כן. השתדלים שלהיות. מה אתה אומר? מה קורה עכשיו? מה, יהיה בחירות? מה קורה? אני לא מעניין את הבחירות. אני לא שייך למדינה. אני רק עובד פה. רק פרנסה שלי פה. ואיך הפרנסה? איך הפרנסה? אה? איך הפרנסה? ברוך השם. תאמין לי, הכל בסדר. ברוך השם, הנה. שלום, שיהיה בריאות, הכל בסדר. אמן ואמן. כל הכבוד, כל הכבוד. כן, חבר'ה, יש פה הרבה בשר. הרבה בשר בשוק. נכון? כל הכבוד. מה קורה? מה, אני, איך הולך? ברוך השם, מצוין. מה את עושה בשוק? אני מאוד אוהבת את השוק. למה? אין הרבה שוק בעולם, מלא בצבעים וחיים. מה את קונה? הכל. דוגמה, מה קנית היום? מה קניתי היום? עכשיו אני סתם מסתובבת פה. לא מפחדת להידבק וזה? לא, לא מפחדת. אין לימודים? את לא בלימודים עכשיו? אני בלימודים. אני בכיתה י"ב. יש לימודים או אין לימודים? יש לימודים. ממשיכים עוד 9 ימים? ממשיכים. כנראה. יש אישור? כן? הבנתי. ואת שמחה מזה? מאוד. למה? כי אני מאוד אוהבת את הלימודים. שאיזה, גם תלמידה טובה, גם באה לשוק, גם קונה, לא מפחד. אני הבת של גולן אזולאי, הוא מכיר. הוא חבר שלי, אתה הבת של גולן אזולאי? אני לא מאמין. אבא של החבר שלי זה. מה זה? אבא שלי התקשרה אליי, עודד מנשה פה, תגיד לי שלום. עכשיו אני רואה אותך, דומה לו באמת. תמסור לדש לסבתא. איך קוראים לסבתא? איך קוראים לסבתא? סבתא רחל. סבתא רחל, שהיא האימא של גולן. של גולן. סבתא רחל, אימא של גולן. אנחנו אוהבים את הבן שלך, עכשיו גם הם אוהבים את הבת, את הנכדה שלך. כל המשפחה זה צדיקים. צדיקים אחד. אבא שלך הוא גם זמר, שחקן אדיר, מה אנחנו מעריצים אותו? שדרן. גולן, לא, אתה עבדת פה, אני רואה משהו רציני. טוב, אז שיהיה רק טוב, שיהיה שבת שלום, למסרית דש לאבא. שבת שלום. תודה רבה, להתראות. יפה מאוד. מה קורה, אהרון? מה, לא מוכרים? בוא. מה קורה? מה? פלאפל כשר? כשר? אין, אתה יודע, אתה מבין. ברוך אתה, אדוני, אלינו לך עולם שהכל יהיה מדברו. אמן, אמן לך, ראינו בשבתות ביחד, זה בירושלים, בנתניה. נשתך, ועשינו שבת ביחד. נכון. אכלנו ביחד, ושרנו ביחד, ואני כבר רואה אותך כבר 4 פעמים. בהופעות שלך עם עדן. תודה רבה. וגם הקלה בעתיד תהיה גם עדן. וואי, איזה כיף. גם מי עדן. מה, אתם מוכרים פלאפל פה? פלאפל, שקשוקה, מה עוד סביח? חומוס לניגוב. חומוס לניגוב, ובלילה זה בר. וזה עובד פה עכשיו? עכשיו, אני לא יודעת, תשאל את הבן ואת ה... כרגע טיפה פחות. למה? אין תנועה בשוק, לא כמו מה שהיה לפני. השמיים עדיין סגורים, אין תיירים, אז... אנחנו כרגע רק ירושלמים שבאים לקנות דגים ופירות לשבת. לא
נאחל לכם שימשיכו הפניות, שיהיה פה פלאפים עם אחר פה במיליונים. שלא יפחדו, מה יש לפחד? באתי מאלת עכשיו. נו? השבוע במלא, בתי מלון מלאים. ברוך השם. כולם אוכלים כפפות ומסכות והכל בסדר. תגיד מה, זה יאללה, בוא נגיד לכם עכשיו, תעבירי לפרסמות. מה אני אעבור לפרסמות? תעבירו לפרסמות. בדיוק. מה שצריך לעשות? בסדר. בדיוק. תבואו לפלאפל אישה. אני נוסעת מפה לטבריה עכשיו. הלילה אני רוצה בעיון בטבריה. כל הכבוד. איזה כיף לצאת מהאולפן הממוזג, הקפוא, לתוך השוק הנפלא הזה, הצבעוני הזה, עם האנשים. איזה עונג להרגיש סוף סוף את הדעות. מה שלומך? איך את מרגישה? את מלכה. לקבל את כל העם, באמת, גם את כל העם וגם את הקול של העם. כולם יושבים גם שמחים. מה שלומכם? מה קורה? על מה, יש, סוגרים איזה ישיבה עכשיו? כן? לא להפריע. אסור, אני לא רוצה להפריע. מה שלומך? מצוין, מה איתך? מה את מוכרת? צ'יפס. הכל קשר למהדרין. כן. בדד. אתה עוזר למכור? כן, אני מוכר פה. מה? אני המוכר פה גם, יש לך תעודה. אתם מוכרים פה? אז רגע, לא נבוא לאכול פה. יש פה צ'יפס, מה יש פה עוד? בטטות ומיקס, הכל. אתה עם צ'יפס. ובטטה, המקומות בהרצה. תבואו, אנחנו בשוק. מה הכתובת? פי צ'יפס. צ'יפ, תגיד לי, אבל איך הקורונה עכשיו, זה שפותחים זה משמח אותך, שיש הרבה קליינטים, לא? כן, ברור זה משמח, שיהיה קורונה. אבל מה יקרה אם יהיה גל שני, ירצו קצת לצמצם, מה את אומרת? אלוקים איתנו, הכל בסדר. אין לך סיבה לדאוג מהקורונה וזה. אלוקים שומר. אבותך, באדוני חסד יסובבנו. גאון. חביבי, כל מילה פה זה כל משפט, תודה רבה, כל פתגם, כל הכבוד, נכון מאוד, הבוטח בהשם חסד סרבנו. כבר, חג שמח, תודה רבה על כל המילים היפות, באמת, תודה רבה. מה שלומכם, תראו, הכל הומה, חוזר, איפה מה, לא, תגידי עוד פעם. הקפה הכי טעים. למה את אומרת את זה? אין עליהם. כן? אין עליהם, כדאי לכם לטעום. את הבעלים או רק הקליינטית? אני רק קליינטית. אבל כדאי לטעום. אז את באה לפה כל יום? את באה כל יום שאתה פשוט שקפה? על הבוקר? אני פה כל יום. אז כל שבוע? כזה בערך, כן. איך זה עולם קורונה? את בסדר? מסתדרת פה עם זה? מעולה, מצוין. לא אכפת לך המולה? לא. לא אכפת לך אולי חס ושלום להידבק? גם לא. מה, מאיפה הביטחון הזה? לא ביטחון, אבל באמת, שם שומר. שם שומר, כולם עם השם פה, זה שוק של השם. מה קורה פה? למה זה כזה טוב פה הקפה, תגיד לי? זה הכל, עזוב אותך, אני לא רוצה להתראיין, אני רוצה להגיד לך בלי קשר, אתה גיבור ילדות שלי. תודה רבה, אתה גיבור שלי. ערוץ 6, תקשיב, אני... אתה לא מבין מה אתה עושה לי עכשיו. עכשיו, אחרי המילים היפות האלה, מה זה השוק של שוק קפה הזה? עזוב, אני לא מעדיף לא להתראיין, עדיף שאני לא אדבר, כי אני נגד המדיה ונגד כל מה ש... טוב, אוקיי. בסדר, אני מכבד את זה. זה גם משהו. בואו נמשיך, רבותיי, העסק הומה, הומה, הומה. דרך אגב, לפעמים הוא הומה יותר, אבל היום הוא הומה במידה, נכון? לא הומה כמו תמיד, הומה במידה, נכון? מאז הקורונה. אם אתה אומר, אז... מה אתה אומר? אני לא יודע. מה אתה אומר, הומה או לא הומה? הומה? דבר, נו, אומר לך... קח את יוסי, יוסי. יוסי, יוסי. איך השוק הומה או הומה בינוני? מינוס. למה? אין אנשים, אנשים לא באים לשוק, אין תחבורה, אין חנייה, הכל סגור, השוק סגור. מה סגור? אני רואה פה אנשים, מה סגור? הרבה שנים פה עברתי מלחמות, מיתון, הכל, לא משתנה כלום. חשבנו שיתחיל אחרי הקורונה, הכל על הפנים. מה צריך לעשות את עדך? אין לי מושג כבר, לא יודע, אמרו ככה, יביאו זמרים, יעשו, ישנו, לא משתנה. הנה, זה העסק שלי, קרוב ל... 50 שנה אני עובד פה, וההורים שלי זה מיקום המדינה. מאז הקורונה זה לא כך נמכר. לא מתעורר, ישן. יותר גרוע. מה? שלום. זה נעשה יותר גרוע, כי היום, בסופי שבוע, הם סגרו לנו את הכבישים. אין תחבורה. משעה 4 הם סגרו לנו את הכניסה של רכב, ואנשים שבאים לקניות, קניות של דברים, לא באים כבר. הם מעדיפים לעשות את זה בסופר. דפקו לנו את העבודה. אם אבל הרכבת תחזור, זה לא ישפיע לטובה? אין לי מושג. אין לי מושג. צריכים את זה. מצד שני, אבל יש בעיה של גל שני, לא? פחדים להיבדק. אבל רגע, מה נעשה?
לא נחיה, לא יהיה לנו מה לאכול, מה נעשה? חייבים לשמור. אני ברור שאני מפחדת, אבל צריך לשמור. בכל מקרה, שוק זה לא כמו סופר. אני הייתי בתקופת הקורונה בסופר, וראיתי שכשלקחתי עגבניות, הייתי עוד שלוש אנשים צמודים אליי יד ביד, ולא היה שם איזה מישהו שמנע מהם להתנפל על העגבניות. וזה לא פייר. פה מה זה? זה שוק. תסתכל. תסתכל בסמטה הזו כמה אנשים יש. וזה מרחק. ביני לבינו יש מטר, ביני לבינך יש מטר. אפשר. אבל מה תפסו את השוק? עשו לי את זה כאילו אנחנו פה, אנחנו זה מוקד הקורונה. זה לא מוקד הקורונה, סליחה. אנחנו פה אנשים שבאנו להתפרנס, אנחנו מבינים, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לפחד מהמחלה הזו, ואנחנו באמת רוצים לפתור את זה. אבל תעזרו לנו, אתם לא יכולים לסגור את השוק, לסגור את האנשים פה, ולהגיד לא זה המצב, ככה זה צריך להיות, כי השוק הוא מוקד ל... לפתוח הכל, להתנהג כרגיל, רק להישמר, אבל לחיות את החיים. אני מאמינה שכל בן אדם רוצה לשמור על עצמו. כל בן אדם מפחד על הבריאות שלו. זה לא קשור, לא צריך את ראש הממשלה או את בר סימנטו, הנכבד, שבאמת עשו עבודה נפלאה. הם לא צריכים לבוא ולהגיד לנו מה לעשות, כי אני באמת פחדתי. אבל עכשיו אני יודעת מה המגבלות, אני יודעת איך לעצור, ואני אעשה הכל כדי לעצור את זה. מקסים, 100%, אני לוקח את דבריי, איך קוראים לך? רחל. רחל מה? ולי יש פה בשוק מחנה יהודה חנות, שמהרגע שהקורונה, אנשים פחדים להגיע ל... איזה חנות של מה מוכרת? של מצעים, של סמיכות, של קריות, תבואו. תראו לנו שאתם פה, שאתם לא מפחדים, ואנחנו נשמור עליכם, ואנחנו נשמור גם על עצמנו, אני מבטיחה. בלי נדר, אולי אני אבוא אחרי לקנות איזה מצע. יאללה! מצע מפלגה, לא, אבל נמצא. אני נהנית מהשידורים של אשתך גם כן. אשתי, כל מה שהיא עושה, זה רבנית. בעצם זה שאתה מברך אותה, והיא מברכת אותך, זה כבר דיינו. תודה לכם, איזה יופי. למדנו הרבה, כל הכבוד. בואו נמשיך, באמת, אלה הדברים. מה, תזכיר לי, איפה אתה מוכר לי? אני? כן, אתה מוכר לי. כן, אני קוראים לי מוטי בננה. היום. מה? אני קוראים לי מוטי בננה, אומן משורר. אתה אומן ומשורר. מוטי בננה. בננה. מוטי בננה. זה מוטי בננה, רבותיי. אתה רוצה איזה שיר יפה. שיר יפה, מהר תן שיר למצלמה. יצאתי לבלות, להתפוס לי קצת בנות, פגשתי את אשתי, התחלתי לי לצחוק, זה וואי, וואי, וואי לי, טק-טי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 ק-ט
לי טיק טק טק טיק טק. מר בננה, אתה נהדר. תסתכל ביוטיוב, תרשום אותי בננה. חבר'ה, תזכרו, בננה זה יופי של דבר. רבותיי, זה עוד הרבה הרבה אנשים, אנחנו נמשיך לטייל פה ועוד נקנה ועוד נבדוק. מה עוד היום, בעוד היום, בשעות האלה, ממש עכשיו בשידור חי. אנחנו אוהבים אתכם, אהבה גדולה. אנחנו נראה אתכם ביום ראשון בשידור חי בערוץ 20. אל תלכו לשם, כל העם, והעם ידבר והעם ישמיע את דברו. אמת ורק אמת. יהיו עמנו בערוץ 20, להתראות בינתיים, שבת שלום, ביי ביי.